אז בוא, הנה אני מקליט את זה, אז בוא נראה את הפתרון שאני כתבתי. אז טוב, קודם כל היה צריך לצייר את הפונקציה, אז זה, אני, האמת היא, לא חשבתי על זה, כאילו, אני מבחינתי פשוט מכיר את הפונקציה הזאת, זה לא הולך לצייר, אבל ראיתי שבאמת לחלק מכם זה לקח זמן. לא, אולי באמת לא חשבתי על זה, אתה יודע, אני מבחינתי, אני רואה, זה גאוסיאן כפול X, אז יש לך פה, כאילו, פשוט אני מכיר את הפונקציה. אבל אם צריך לחפש מינימום וחיתוך עם ה-X וזה, זה מה שיכול לקחת קצת זמן. אז זאת הייתה הנקודה הראשונה. אוקיי, עכשיו, תלות בזמן. אז תלות בזמן, אני בעצם אומר לכם שהגל מתקדם שמאלה, ואני אומר לכם שזה משוות גלים קנונית, אז מסעיף 2, פשוט מה שעושים, זה פשוט מציבים במקום X, X פלוס BT. אוקיי, זה כל הרעיון. זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה פונקציה של X פלוס BT, אז כל פעם שאני רואה X, אני שם X פלוס BT. אז פה חלק, הרוב באמת עלו על זה, חלק לא עלו על זה, ואז באמת נורא הסתבכו. אבל חלק שכחו, נגיד, שמו פה X פלוס BT, אבל לא שמו פה X פלוס BT, אז לא כולם שמו לב ש-X מופיע פעמיים, אז בכל מקום צריך לשים X פלוס BT, גם פה, וגם באקספוננט, וגם למטה. אבל זה, אוקיי, לא סוף העולם. אז מבחינת תלות בזמן, זה פשוט דלמבר, זה פשוט זז שמאלה, זה לפני, בזמן שלי יהיה ימינה, ושמאלה, זה גם כן רוב הרוב עושים. אוקיי, צפיפות האנרגיה, אז פה, יש לנו פה ביטוי, צפיפות האנרגיה, שהוא פשוט הנגזרת של X בריבוע, פלוס הנגזרת של T בריבוע. אז מסתבר שהיה צריך לגזור לפי X. גם זה, אולי לא חשבתי על זה נכון, כי ראיתי שבאמת הרבה הסתבכו פה עם הנגזרת. יצאו, גם חלק היו שגיאות נגררות, כי לא כתבו את הנוסחה הזאת בצורה נכונה, ואז כאשר התחילו לגזור, הסתבכו. זהו, אז כאילו זה היה באמת סעיף שהוא היה כמעט רק רציף בתוך הנוסחה, וזה הרבה הסתבכו פה. זה, ארבע, אוקיי, זה היה, זה סעיף שהוא כולו מבוסס על הסעיף הקודם, אז פה אין לנו בהם מה לעשות, זאת אומרת, מי שלא הצליח בזה, אז גם לא יצליח בארבע. אני נתתי איזה נקודות חלקיות למי שבכל זאת ידע מה לעשות, שזה פשוט יעשה את אינטגרל לפי X. אז נגיד ראיתי שמישהו שכתב אינטגרל גם לפי T, אז לא, אנחנו צריכים, זה הגדרה, זה צפיפות אנרגיה ליחידת אורך, אז אנרגיה כוללת זה יהיה אינטגרל לפי האורך. זהו. עכשיו, מבחינת בדיקת יחידות, אז מה שהיה צריך לשים לב זה שאנחנו רואים פה שבאקספוננט, כן, סיגמה צריך להיות ביחידות של 1 חלקי אורך, כדי שאקספוננט יהיה עם זה. וגם פסאי, אז פסאי, כדי שהיחידות יעבדו, אז פסאי צריך להיות ביחידות של אורך, אז יש לנו פה AX חלקי סיגמה, X זה אורך, סיגמה זה אורך, אז A גם כן צריך להיות אורך, כי זה בעצם הזזה משיווי משקל, נכון? אתם זוכרים? אז A יש ביחידות של אורך, סיגמה זה אורך, T זה המתיחות, זה בניוטון, אז בקיצור יוצא שם שם. עכשיו פה ניסיתי קצת לשאול אתכם, מה ההסבר הפיזיקלי? אז כמובן האנרגיה צריכה להיות כמו אמפליטודה בריבוע, זה רגיל. והעניין הוא שהולך כמו 1 חלקי סיגמה, כי מה פה ההיגיון? אז ההיגיון אומר שככל מה זה סיגמה? זה הרוחב של הגל. אז ככל שסיגמה קטן יותר, יש לי גל שהוא יותר צפוף, ואם הוא יותר צפוף, אז הנגזרות הן יותר גדולות. נכון? בעצם מה שקורה פה, שיש לי גל שהוא, נגיד אני לוקח את הגל, אני מקטין אותו פי 2, אז הנגזרות עכשיו הן פי 2 יותר גדולות, נכון? כי הכל יותר צפוף. אז הנגזרת בריבוע זה יגדל פי 4, מצד שני יש לי פחות שטח, האינטגרל על x הוא יותר קטן, אני עושה אינטגרל על החתיכה יותר קטנה ב-x, אז בסופו של דבר יוצא שזה צריך להיות פרופורציונלי ל-1 חלקי סיגמה, 1 חלקי סיגמה זה האורך הזה של הטיפוסי של הגאוסיאן. זה היה קצת מעבר, באמת אני חושב שאף אחד... אני עדיין לא הבנתי... כן, אביה. אני עדיין לא הבנתי את ה... מה... אוקיי, אז כאילו, סיגמה קטנה, אוקיי, אז זה בריבוע. כן, אוקיי, ואז יוצא, אוקיי, אז מה שיוצא זה ש... בוא נקרא לאורך, אז נקרא לזה L. L זה האורך הטיפוסית של הגל שלי. בסדר, זה הרוחב הזה של הגאוסיאן. זה 1 חלקי סיגמה. סליחה, זה סיגמה, סליחה. עכשיו, מה קורה כשהנגזרת לפי X הולך כמו 1 חלקי סיגמה, 1 חלקי סיגמה. נכון? כי ככל שזה יותר קטן, אז הנגזרת יותר גדולה. אז הנגזרת לפי X הולך כמו סיגמה, הנגזרת שפי X בריבוע ילך כמו 1 חלקי סיגמה בריבוע. מצד שני, כאשר אני עושה את האנרגיה כוללת, אני עושה פה אינטגרל על X. אז אינטגרל על X הוא בעצם אינטגרל על חתיכה
בגודל סיגמה, אז יש לי בעצם סיגמה חלקי סיגמה בריבוע, וזה 1 חלקי סיגמה. זה... אבל אני רוצה לציין שסיגמה היא בעצם לא משפיעה על האמפליטודה, זה קצת מוזר להגיד את זה, כי סיגמה מופיעה במקדם, אבל, כשמגדילים את סיגמה, האמפליטודה לא גדלה, זה פשוט, אני פשוט מצייר את זה, ואני רואה שזה כי... זה קטע מוזר. סיגמה לא מופיע, כי המקסימום נמצא בסיגמה, אז הגובה של המקסימום הוא A, זאת אומרת, הוא כן נכנס, כאילו, זה נראה שנכנס בתוך האמפליטודה, אבל הוא לא נכנס בגובה של ה... של ה... פונקציה הזאת. הגובה הוא באמת A. כי אם תציב X שווה לסיגמה, אז אתה מקבל באמת, מפה, אתה מציב פה X שווה לסיגמה, אז אתה מקבל בדיוק A. כן, כי לא הייתי מצפה שככל שסיגמה תגדל, אז גם האמפליטודה תרד, אבל זה לא נכון. לא, אבל אתה רואה, יש פה סיגמה, אתה מכפיל פה ב-X. אז ה-X חלקי סיגמה, בדיוק מתקנצלים אחד מהשני. אני לא הבנתי איך הייתי יכולה להבין אם, כאילו מבחינתי סיגמה הייתה שם, רק בשביל לתקן את היחידות מידה. נכון. אתה מבין? רק בשביל לתקן יחידות מידה, ובעצם היא לא מעניינת אותי מבחינה פיזיקלית, ואני ראיתי, כאילו הסתכלתי על הסעיף הזה גם אחר כך, ואני לא הבנתי למה משהו שהמטרה שלו, כאילו מטרה שלו זה, זה לא מטרה פיזיקלית, זה בכלל מטרה מתמטית כדי לתאר את המערכת הפיזיקלית בצורה נכונה. זהו. אז לא הבנתי בכלל את כל שאלה חמש, מה חיפשתי, כאילו מה... החלק הראשון של חמש היה פשוט לבדוק יחידות, להציב יחידות ולהיות שאתה מקבל מיחידות של אנרגיה. זה היה החלק הארי של הסעיף. החלק היותר עמוק הוא שבאמת הסיגמה הזה יש לו משמעות פיזיקלית, זאת אומרת, אם אומר גל, והגל הזה יכול להיות גל רחב או גל צר, יש פה שני גלים, זה שני גלים שונים. את צודקת שחייבים את סיגמה לתקן את היחידות, ויש לו איזה בסופו של דבר משמעות פיזיקלית. אני כאילו רואה את הסרט של הגל, את הגל הזה, והוא גל שהוא יכול להיות או יותר רחב או יותר צר, אז יהיה. לא יכולתי לצאת מגודת הנחה שסיגמה פשוט שווה 1 מטר וכל השאר תלוי ב-A? למה זה, כאילו, למה זה לא היה נכון? לא, כי שוב, את אומרת שהסיגמה זה הוא 1 מטר, אבל אצלי בציור זה כמה? זה 3 סנטימטר. אז כאילו, יש לזה משמעות פיזיקלי, הגל הזה הוא באמת יש לו רוחב מסוים שהוא סיגמה. אני גם עשיתי, אני הבנתי את זה, פשוט לא... אני באמת כאילו, אני לא מבינה אם זה, אם זה רק אני לא מבינה את החלק השני של חמש, אז תמשיך הלאה, אני לא עקבת שער הכיתה. כאילו, בוא תחשבו על זה קצת, אז החלק השני של חמש זה באמת היה קצת מעבר, כאילו, אתה יודע, לנסות קצת, זה לא באמת ציפיתי שאף אחד לא יודע, אבל בכל זאת, עכשיו, אחר כך הייתה פה שאלה של התנאי שפה. פה כנראה באמת, אני אומר, כנראה לא ניסחתי את זה טוב. הכוונה הייתה נורא פשוטה, אני פשוט רציתי שתגידו, זה תנאי שפה פתוח, אז אני פשוט כותב f של x פלוס vt פלוס f של x מינוס vt. כאילו ממש כמו שעשינו בהצעה, הגל שהולך ימינה פלוס הגל שהולך שמאלה, זה נותן לי קיום של תנאי שפה פתוח. אני חושב שזה אפילו מופיע בדף הנוסחאות נראה. אז חלק באמת עלו על זה וכתבו את זה, כמו שאתם רואים, זה סעיף של 5 שניות, אבל הרבה, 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 הרבה התחילו... למה אני נתתי את התנאי הזה? התנאי הזה מה שרציתי להגיד, אז אני אסביר, אני מבין שזה לא היה ברור, זה באמת, אני לוקח על זה אחריות, אני מבין שהסעיף הזה לא היה ברור. מה שרציתי לומר זה שיש לי את הגל הזה, עכשיו הגל הזה מגיע ממינוס אינסוף, כאילו, מגיע סליחה, במקרה הזה הוא מגיע מפלוס אינסוף, מימינה, כאילו נע שמאלה. הוא נע שמאלה, מתנגש במחסום וחוזר. אז כל מה שרציתי להגיד זה שלפני הרבה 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 זמן, הוא פשוט היה גל, התנאי שפה נמצא פה באמצע, והגל עכשיו הוא פה ימינה, מאוד מאוד ימינה, אז הוא עוד פגש את המחסום, אז מבחינתי הוא פשוט הגל שהיה נתון. זאת אומרת, הגל הזה שציירתי. כי כאשר הוא מתקרב למחסום, אז פתאום יש לכם סופרפוזיציה של הגל שמגיע והגל שחוזר, אז זה כבר לא הגל המקורי. חלק, הבינו את זה, אבל חלק גדול לא הבינו. רגע, מה אתה אומר לו? אם אתה אומר שהוא עוד לא הגיע למחסום, כאילו אם אתה אומר שהוא עוד לא הגיע למחסום, אז למה באמת יש לי פה סופר, כאילו, אז למה באמת יש לי פה גל שהולך ימין וגל שהולך שמאלה? כי מה שקורה זה שתזכרו שכאשר אנחנו מדברים על תנאי שפה, יש לנו בעצם איזשהו מרחב פיזיקלי, שבמקרה הזה זה אצלי ימינה, זה ה-X'ים החיוביים, ויש מרחב לא פיזיקלי, שזה ה-X'ים השליליים. אז כאילו מה שקורה זה שהגל השני, שכתבתי אותו מתמטית, הוא מבחינתי לא קיים, כי הוא נמצא ב-X שלילי, ואני מסתכל כולי ב-X חיובי, אני מסתכל רק מה קורה ב-X חיובי. אז כאשר הזמן מאוד מאוד מאוד, מאוד בעבר,
החלק הזה של הגל הוא כולו שמאלה, הוא כולו באזור הלא פיזיקלי. מבחינתי הוא לא קיים. אז אם הוא לא קיים, אז למה הוא נכתב? טוב. אני חייב לכתוב אותו, כי כאשר אני רוצה, כאשר הם מתקרבים אחד לשני, אז הוא מתחיל להיות שחקן חשוב. לא, מה שנכתב זה הגל עומד, לא? תגידי שוב, יעל? זה גל עומד, מה שנכתב פה. תראו, כדי לקבל גל עומד, אנחנו צריכים את הקוסינוס, נכון? אם היה לי קוסינוס איס פלוס ביטי פלוס קוסינוס איקס מינוס ביטי, אז באמת זה הגל עומד. במקרה הזה אין לי פה גל עומד, יש לי פה... אם אני רואה את הסרט, מה שאני הולך לראות, אני הולך לראות את הגל הזה, שמתנגש בקיר וחוזר חזרה. כאשר בעצם מה שאני רואה זה שבזמנים שליליים אני רואה את הגל המקורי שמתקרב, ובזמנים החיוביים, אחרי המעבר, בעצם מה שאני רואה בעיקר זה החלק השני, שהוא היה בהתחלה בחלק הלא פיזיקלי, לאחר מכן עבר לאזור הפיזיקלי, והוא זה שאני רואה בעיניים. רגע, עמנואל, הכוונה זה שהוא מתנגש בעצם, הוא לא חלק יוצא ממנו, או חלק כאילו חוזר, כמו שלמדנו עם ההחזרה? כן. אוקיי. Okay. במקרה הזה הכל חוזר, זאת אומרת, זה ככה. יש לנו פה את החלק הראשון. החלק הראשון הוא הגל שנע ימינה. יש לי פה גל שנע ימינה. מה קורה בזמנים חיוביים? מה קורה אחרי שהוא עובר את המחסום? הוא כאילו ממשיך. נכון? הגל הזה, הוא לא יודע שיש מחסום. הוא פשוט ממשיך. רק מה? הרבה אחרי שהתנגש, החלק הזה הוא כולו באזור הלא פיזיקלי. זאת אומרת, הוא עבר מהאקסים החיוביים, מהאקסים השליליים. אז מבחינתי הוא כאילו נעלם מצד השני של המראה. הוא כבר לא קיים. מה זה החלק השני של הגל? החלק השני של הגל הוא חלק שמתחיל בחלק הלא פיזיקלי, מתקרב אל העין, מתקרב למחסום, בשלב מסוים עובר את המחסום ואז הוא כאילו מופיע. אז אם אני מסתכל באזור הפיזיקלי, מה שאני רואה, אני רואה את הגל הראשון שנעלם, והגל השני שמופיע. אז כאילו, זה סוג של החזרה. זאת אומרת, יש לי פה גל שנכנס וגל שיוצא. זה מה ששני האיברים האלו עושים. ואנחנו כולנו רואים את הבעייתיות בסעיף הזה, נכון? לא כולנו, כי יש אנשים שכן אמנו את זה. להגיד את האמת, עכשיו נראה לי ממש ברור. רגע, אבל זה אומר שגם בזמנים גדולים הגל הוא מושפע מתנאי שפה, לא? כי בזמנים מאוד מאוד... לא, נכון, אתה צודק, אבל בזמנים גדולים יש לך את החלק השני, שהוא בעצם זז ימינה. מה שאני רציתי להגיד, אתה צודק, נכון. אז אתה אומר שזה מושפע כי הוא כבר... המתחל השני הוא כאילו נתון בזמנים לפני הרבה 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 זמן. זה מה שרציתי להגיד. שבזמן, בראשית הזמנים, כן, היו היה, אז היה לנו את הגל הזה, שזה היה הגל שנתתי לך בסעיף הקודם. אז זה תמיד ככה בעצם, תמיד גל כזה. זה תמיד ככה, בגלל זה אני לא חושבת שזה סעיף קשה, כי הוא באמת זה תמיד ככה. זאת אומרת, תמיד אתה מתחיל מאיזשהו גל, ואחר כך יש לך את הגל השני. אוקיי, בסדר. עמנואל, למשל הסעיף הזה פשוט, כשכותבים את הפתרון, אז צריך לכתוב ביטוי כולל, זאת אומרת, עבור תחום של זמנים שהוא בערך מוחלט, קטן קטן מסיגמה חלקי V, אז זה יהיה הביטוי הזה, כי אז אנחנו רוצים שהוא יוצב עליו בתנאי שפה, ועבור T גדול גדול או משהו כזה, אז זה יהיה הביטוי הקודם, או להפך. מה שחשוב, שנייה, לא, משהו חשוב. הפונקציה הזאת, מה שכתבתי פה, הוא נכון לכל הזמנים. הביטוי שכתבתי הוא נכון לכל הזמנים, רק מה? בזמנים של הפרה-היסטוריה, החלק הראשון היה באזור הפיזיקלי, והחלק השני היה באזור הלא פיזיקלי. הוא כאילו לא קיים, כי הוא באקסים שליליים. לעומת זאת, בזמנים חיוביים, זאת אומרת בעתיד, אז מה שקורה זה שזה עובר, החלק הראשון עובר לחלק הלא פיזיקלי, וחלק הראשון עובר לחלק הפיזיקלי. אבל הביטוי כולו הוא נכון לכל זמן. הוא מכיל את שני החלקים. הוא בדיוק מתאר את המעבר הזה. נראה לי פספסתי, אתה יכול כאילו להגיד למה הבנתי את הרעיון הפיזיקלי, אני פשוט שואלת את עצמי פה בביטוי שנכתב, מה פה אומר לי שאיזה חלק לא מתקיים ל-X'ים שליליים, כאילו החלק הימיני נראה סבבה, החלק השמאלי. איפה המרכז של הגל הזה? המרכז של הגל הזה נמצא ב-X פלוס VT, זאת אומרת, המרכז נמצא כש-X שווה ל-VT. אז בזמנים, סליחה, כאשר x שווה למינוס bt, זה המרכז שלו, נכון? Okay. המרכז של הגאוסיאן הזה הוא ב-x שווה למינוס bt. אז בזמנים שליליים הוא נמצא באזור חיובי, זאת אומרת, זה גל שהוא, כמו שציירתי אותו פה. בוא נסתכל על הציור, אוקיי?
מה ש... עכשיו, זה האיבר הראשון שמופיע, ביטוי הראשון שמופיע, יש לי פה את הגל הזה, הגל הזה נע שמאלה, ואחרי, בזמנים חיובים בעתיד, הוא עובר לחלק הלא פיזיקלי. נגיד שהחלק הפיזיקלי זה ימינה, והחלק הלא פיזיקלי זה שמאלה. אז יש לי פה גל שנכנס מאזור הפיזיקלי, מגיע למחסום, ועובר לחלק הלא פיזיקלי. זה מה שכתוב, זה החלק הראשון של הביטוי. זה הדבר הזה. מתחיל מהחלק הפיזיקלי, עובר לחלק הלא פיזיקלי. כתוב פה X פלוס VT, אז הוא זז שמאלה. לעומת זאת פה יש לי איבר שהוא X, משהו כמו X מינוס VT. זאת אומרת, זה גל שדווקא מתחיל, אני יכולתי באותה מידה לתוך פה X מינוס VT. הוא מתחיל מצד שמאל ונע ימינה. אז הוא מתחיל מאזור הלא פיזיקלי, הוא לא קיים, זה מה שרציתי להגיד לכם, לא כנראה לא קוראים לצאת. ואז הוא כאילו מופיע פתאום. הוא מופיע באזור הפיזיקלי. בפועל, כאשר אני מסתכל בחלק הפיזיקלי, אני רואה את הגל הזה שנכנס לקראת המחסום, ואז זה גל אחר, גל שחוזר. אבל זה בעצם הגל שנכנס, וזה הגל שחוזר. כאילו, שני ביטויים שונים. אוקיי. עכשיו, במקרה הפרטי, אם במקום שהיה לי כמו גאוסיאן כזה, או איזו צורה קומפקטית כזאת, היה לי קוסינוס, אז באמת היה לי כל הזמן, היה לי כל הזמן סכום ששניהם, כי זה לא מתחיל ונגמר. מה שמיוחד פה זה שהגל הזה יש לו צורה מיוחד, אז הוא, יש לי רק, בוא נגיד עוד, הגל הנכנס או הגל היוצא. במקרה שקוסינוס יש כל הזמן את שניהם. אז יש לי כל הזמן סופרפוזיציה, שני הגלים, וזה מה שנותן לי את הגל עומד. אוקיי, זה להתייחס לשאלה של יעל. מתי אנחנו מקבלים גל עומד? אם יש לי במקום משהו קומפקטי כזה, יש לי פשוט הקוסינוס שתמיד תמיד ממשיך, אז יש לי תמיד תמיד את הגל שנכנס ואת הגל שיוצא, והם בדיוק אחד על השני, וזה בדיוק הוא נותן לי גל עומד. אז זה כאילו ההבדלים בין גל שהוא ממוקם לבין גל שהוא פרוס. בין הגאוסיאן הזה שהוא ממוקם, ואז אני רואה גל שנכנס וגל שיוצא, לבין גל שהוא פרוס, ואז שם אני פשוט רואה גל עומד. זה שני דברים, אבל הנוסחה היא אותה נוסחה, זה כאילו F של X פלוס VT, פלוס F של מינוס X פלוס VT. עכשיו זה מזכר אותי אם זה באמת קיים, האם באמת כתבתי את זה, זה בנוסחה, בוא נראה איפה זה בני שפה, תנאי שפה, לא כתבתי לכם את זה, לא כתבתי, אוקיי, נכון, אז זה היה צריך לזכור. אוקיי, בסדר, בואו נראה, עכשיו זהו, עכשיו הסעיף האחרון הייתי מאוד מאוד מרוצה ממנו, אתם כנראה קצת פחות, בואו נראה, אבל זה נחמד, בואו נעבור על זה ביחד, כי הוא באמת סעיף נחמד. עכשיו, בואו אתה לוקח את הגל הזה, עכשיו אתה מציב 9 שווה ל-0, בדיוק 9 שווה ל-0, עכשיו, מה קורה ב-9 שווה ל-0? בדין שווה לאפס, אם מציבים פה, אז בדיוק מקבלים אפס. כי הגל הראשון, החלק הראשון בדיוק מאפס את החלק השני. זאת אומרת, יש את הגל שנע שמאלה, ואת הגל שנע ימינה, ובדיוק יושבים אחד על השני ואתה לא רואה כלום. אז כאילו יוצא שהפסאי הוא אפס. כאילו אני מסתכל על המיתר שלי, אני רואה שהמיתר הוא שקט. ואז אתה שואל את עצמך, אבל רגע, איפה נלמה כל האנרגיה? כי אם הגל הוא כאילו, המיתר שלי הוא שקט, אז מה, איפה האנרגיה? אז התשובה היא, יש שם אנרגיה כי יש שם נגזרת בזמן. זאת אומרת, נכון שכאילו כל הקפיצים מבחינתי חזרו למקום התחלתי, זה מה שקורה, כן? פסאי שווה לב זה, כל הקפיצים חזרו למקום התחלתי ויש להם מהירות. אז המהירות, אחר כך תיתן לי הזדמנות איפשהו, להחזיר, הוא יחזיר לי את הגל יש מאין. כאילו, שיש שם תנועה, יש שם מהירות. אז זה היה הרעיון. הייתי מאוד גאה בשאלה הזאת. כנראה הייתה שילוב של קשה מדי, לא ברורה וארוכה. כל הדברים ביחד. בסדר, אני חושב שזה, זה, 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 כאילו, זה לא בסדר, אבל זה פחות מטריד. רגע, אני יכול שנייה לחזור על העניין של השיעור אנרגיה, אני פספסתי קצת, ניסיתי לקרוא. די, נו, עמנואל, אל תכעס עליי, אני לא כועסת עליך, אל תכעס עליי. כן, כן, אביה, כן, מה יש? על השימור אנרגיה, כאילו, אוקיי, הבנתי את הפסאי שווה אפס, זה כולה להציב. כן. אז מה, לא הבנתי את כאילו, את השאלה של השימור אנרגיה, כאילו... אז השאלה היא איפה אנרגיה, זאת אומרת, אם הגל הוא כולו באפס, אז כביכול אין אנרגיה, אבל התשובה היא לא, יש אנרגיה, למה? אבל כי זה סופר פוזיציה, שני גלים. נזרת ב-X ונזרת בזמן. נזרת בזמן זה בעצם המהירות, אם אתם זוכרים, מאיפה שזה מגיע, זה המהירות של המסות האלו. אז יש עדיין מהירות של המסות. נכון. אז זהו, זה כל מה שרציתי להגיד. יש עדיין, אם תגזור לפי הזמן, אתה לא תקבל אפס. זאת אומרת, האנרגיה עדיין נשמרת, אפשר גם לבדוק. האנרגיה עדיין נמצאת שם.
אוקיי, טוב, בסדר. אז לקח קצת של הזמן ממה שרציתי, מה שתכננתי, אבל נראה לי שזה היה שווה. אז בואו אני אעשה עכשיו שייר סקרין. בואו נתחיל טיפ-טיפה את הנושא שלנו. זה בסדר, כי אנחנו קצת טיפ-טיפה מתקדמים, אז אפשר להגיד לך. אוקיי, אז אנחנו היום, זהו, אז עכשיו יש לנו, נשארו לנו שלוש הרצאות. בהרצאה של היום אני רוצה לדבר על נושא שנקרא התהפכות, התהפכות של גלים. רק אני אפתח את הסיכומים שלי. שנייה. אוקיי. בסדר. מקווה שזאת הגרסה האחרונה. אז אנחנו מדברים על גל כדורי, קודם כל, סליחה, לפני התהפכות אנחנו צריכים לדבר על גל כדורי, שזה היה לסיים את התרגיל שהתחלנו שבוע שעבר, ואז אנחנו ממשיכים להתהפכות. אז בואו נסכם טיפ-טיפה בקצרה את הנושא של השבוע שעבר. אנחנו מדברים פה על גל כדורי, משהו שהתחלנו בסוף שבוע שעבר. אז מה שאמרתי לכם, אמרתי לכם דבר כזה, קודם כל אמרתי לכם, תראו, אם אתם לוקחים גל בממד אחד, כן? אז בממד אחד ראינו שגל קוסינוס הוא מצורה הזאת, גל קוסינוס כ-X פחות אומגה T ועוד פי. אמנואל, אתה לא משתף את האייפד שלך, נראה לי, אתה עדיין משתף PDF או שזה רק אני? רגע, סליחה, ראיתי משהו? אנחנו לא רואים מה אתה כותב, כי אתה עדיין משתף את הבוחן. עכשיו? כן, מצוין. בסדר. אז אוקיי, אז גל כדורי, אז אני ראינו שבמד אחד יש לנו פשוט גל קוס, אנחנו רוצים לפתור משוואת גלים הקנונית בדי-ממדים. אז במד אחד ראינו שהפתרון של משוואת גלים קנונית היא בעצם גל קוסינוס, אנחנו כבר מכירים ואוהבים. מה קורה בשני ממדים? בשני ממדים, אז זה מה שעשיתם ביחד עם דוד, הוא דיבר איתכם על בסל פאנקשן. מה שחשוב לי זה שאם אתם מסתכלים בארים הגדולים, כן? עבור ארים גדולים, אנחנו אולי טיפה נדבר מה זה גדול, אבל בארים גדולים, מה שאתם מקבלים, שזה הולך כמו A חלקי שורש R, קוסינוס של KX פחות אומגה T ועוד T. הפתרון המדויק יהיה, סליחה, זה צריך להיות R. הפתרון המדויק הוא סוג של, הוא סוג של, הוא בסל, אבל אבל בערים גדולים זה הולך כמו אחד חלקי שורש R. ובשלושה ממדים, זה משהו שעשיתם בתרגיל בית, אני מקווה שכולם כבר עברו על זה, או שאתם עברו על זה מחר, אז שם רואים שהגל הולך כמו A חלקי R, קוסינוס KR פחות אומגה T ועוד פי. זה אפילו, מסתבר שהדבר הזה הוא נכון לכל R, לא רק לערים גדולים. יש הבדל בין ממד זוגי ואי זוגי. אוקיי, זהו. אז עכשיו השאלה היא למה. אז נתתי לכם את האינטואיציה, האינטואיציה היא כזאת, אז אנחנו מדברים על גל כדורי, מה שקורה זה שהגל כדורי, ככל שהוא מתרחק מהמרכז, אז האנרגיה בעצם צריכה להתפרס על, יותר, על משהו יותר גדול. אז בואו נסתכל לדוגמה בדו-ממד, שזה הציור שציירתי, אז האנרגיה שהולכת כמו פסאי בריבוע, היא צריכה ללכת כמו אחד כתיאר. למה? כי בצורה כזאת, אם אתם עושים אינטגרל על המעגל, אתם מקבלים משהו קבוע. זאת אומרת, אחד חלקי R, שזה סבירות אנרגיה כפול מעגל, שזה שני פאי R, נותן לי משהו שהוא לא תלוי ב-R. אוקיי? זה המטרה. המטרה היא שהאינטגרל DR כן, מ-0 עד שני פאי R, אני עכשיו... בוא נעשה את זה בצורה כזאת. המטרה היא ש... שני פאי כפול R כפול U, כן? המעגל כפול סיבות אנרגיה צריך להיות קבוע, לא תלוי ב-R. זה המטרה. אז זה הראיתי לכם, זה מה שקורה נגיד בדו-ממד. בואו נסתכל עכשיו מה קורה בממד כללי. אוקיי? אז אנחנו נסתכל בממד כללי. אני כן רוצה לעשות את זה כי יש שם משהו מעניין שאנחנו לומדים. אז בממד כללי אני אומר דבר כזה. אז אנחנו בממד כללי D, ואני מניח שהגל שלי הוא דוח כמו איזשהו A, R בחזקת אלפא, קוסינוס, KR פחות אומגה T ועוד פי.
אז עכשיו אני רוצה לשאול את עצמי, מהו דיפסאי לדיאר? אוקיי? אני רק אגיד לכם שבנוסחה של ספות אנרגיה, אתם זוכרים שאנחנו הסתכלנו על זה רק במד אחד. מד אחד היה דיפסאי ל-dx בריבוע, זה בדיוק מה שראינו עכשיו בבוחן. אם אתם במד כללי, אז מה שיש שם, יש שם בעצם את הגרדיאנט בריבוע. זה מה שאתם, האנרגיה זה יהיה אינטגרל על לא דיפסאי ל-dx, אלא פשוט גרדיאנט של פסאי בריבוע. אוקיי? זה הרחבה בדי-ממדי. בסדר? זה U. אוקיי? U הולך כמו דיפסאי, כמו הגרדיאנט של פסאי בריבוע. במד אחד זה דיפסאי ל-dx, במד כללי זה גרדיאנט של פסאי בריבוע. עכשיו, זה הולך כמו מה? זה הולך כמו דיפסאי ל-dr בריבוע. זאת אומרת, אם אתם לוקחים גל כדורי, אז תסתכלו על הגדרה של גרדיאנט בקורדינטות כדוריות, אתם תראו שמופיע שם איזשהו איבר שהולך כמו d ל-dr, דיפסאי ל-dr. אפשר אפילו לשים פה סימן שווה. זה עבור המקרה שבעצם, זה גל כדורי, זה המקרה של גל כדורי. באופן כללי, הגרדיאנט מכיל גם נגזרות לפי תטא, נגזרות לפי פי, אבל במקרה שלנו שהכל תלוי רק ב-R, אז הדבר היחיד שמופיע לכם זה יהיה הנגזרת לפי R בריבוע. אוקיי? וזה אני צריך לעלות בריבוע. אז זה מה שאני רוצה לעשות. אז עכשיו, בוא נסתכל על הביטוי הזה, אז בוא נסתכל על דיפסאי ב-DR, אני צריך לגזור את הפונקציה הזאת לפי R. עכשיו שימו לב למשהו חשוב, יש פה שני, ה-R מופיע פעמיים, הוא מופיע פה ופה, מחוץ לקוסינוס, מתחת לאמפליטודה ובתוך הקוסינוס. כאשר אני גוזר לפי R, אני מקבל שני דברים. הדבר הראשון הוא משהו כמו AR בחזקת אלפא פלוס אחד, יש שם אלפא, קוסינוס מינוס אלפא. יש שם מינוס אלפא. R פחות אומגה T לא פי. בסדר, גזרתי את הפונקציה R במינוס אלפא. בסדר? אבל יש פה עוד דבר. הדבר הנוסף הוא A חלקי R בחזקת אלפא, סינוס KR ועוד אומגה T ועוד פי. כפול K. ויש אפילו מינוס שם. בסדר? עכשיו, זהו. אז עכשיו שימו לב לדבר החשוב. מה שרציתי להדגיש, יש לנו עכשיו שני דברים. בואו נתמקד כרגע מה קורה במרחקים הגדולים. כשאני מאוד רחוק מראשית הצירים, כי זה מה שכרגע מעניין אותי. אם אני מאוד רחוק מראשית הצירים, אז איזה מבין שני האיברים הוא האיבר הדומיננטי? הסינוס, לא? השני, כי הוא דורך יותר לאט. לא, בעצם זה תלוי אם אתה מתרחק לפלוס או למינוס, לא? הלו זה אף, לא משנה. אוקיי, אז מי הוא האיבר שמנצח? כן, אז רגע, אז תגידו שוב, מי האיבר המנצח? האיבר השני עם הסינוס, כאילו, האיבר השני, משום שהאיבר הראשון דורך כמו R בחזקת אלפא פלוס אחד, אז אם R הוא מאוד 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 גדול, אז האיבר שמנצח הוא בעצם R, ואתם גם רואים, צריך להיות, אנחנו צריכים בעצם להשוות את זה עם K. זאת אומרת, אני רוצה להניח ש-R יהיה מאוד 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 גדול אחד חלקי K, ואז מה שקורה במקרה כזה זה שהאיבר השני הוא זה שמנצח. אוקיי? אז אנחנו מקבלים שב-R'ים גדולים, אנחנו מקבלים שזה בערך שווה למינוס AR בחזקת אלפא, סינוס KR פחות אומגה T ועוד פי, ובוא נשים את הקטע. זהו. אוקיי, אז זה דיפסאי ל-DR. אוקיי. עכשיו, אז במקום לקחת את הצפיפות האנרגיה, אני מציע כאן לקחת ולמדוד את J. J הוא בעצם צפיפות הזרם. הוא אומר לי, אם יש לי את כל הטבעות האלו,
מה שג'יי אומר לי זה כמה אנרגיה יוצא מכל טבעת, או, או מכל קליפה כדורית. זה הג'יי שלי. או. פנו שלי הולך למות. אוקיי? אז ג'יי אני אומר, מה הביטוי של ג'יי? אז אתם זוכרים שלמד אחד, ג'יי היה משהו כמו T, דיפסאי לדיד X, כפול דיפסאי לדיד T. זה היה הביטוי של צפיפות הזרם. אולי כן. מה קורה בממד כללי? בממד כללי, אז אנחנו מקבלים אותו דבר, אבל מחליפים את הנגזרת ב-X בגרדיאנט. זאת אומרת, אנחנו מקבלים T, גרדיאנט של פסאי, כפול דיפסאי לדיד X. אז אני צריך גם לחשב, פה חישבתי את דיפסאי לדיד R, את הגרדיאנט, אני עכשיו צריך לחשב גם את הנגזרת לפי הזמן. אז הנגזרת לפי הזמן זה בעצם אותו דבר כמו, זה אותו דבר כמו החישוב שעשינו מקודם, גם שם מופיעים שני איברים, סליחה, במקרה של הנגזרת לפי הזמן, מה שקורה זה ש... בוא נעשה את זה, אז בוא נגזור לפי הזמן, אז הנגזרת לפי הזמן נותנת לי מינוס A אומגה חלקי R בחזקת אלפא, סינוס של KR פחות אומגה T ועוד פי. יש פה פלוס. אוקיי? אז אתם רואים שגם פה האיבר הדומי, זה איבר מאוד דומה. אוקיי, במקום מינוס אומר. אוקיי. אז מה זה אומר? זה אומר שבוא נסתכל עכשיו על J. אז J הוא בעצם הולך כמו A בריבוע. אני יכול רק רגע להפריע לך, אני לא הבנתי מה קורה בשורה של ה-J. J שווה ל-T כפול גרדיאנט של P כפול... אני רוצה לשאול את השאלה הבאה. אני רוצה לשאול... אם אני מסתכל על איזושהי קליפה כדורית ברדיוס R, אני רוצה לשאול כמה אנרגיה יוצא מתוך אותה קליפה כדורית. אז הטענה היא שהאנרגיה שיוצאת מהקליפה הכדורית זה יהיה בעצם אינטגרל על הקליפה הכדורית של צפיפות הזרם, זרם האנרגיה, אוקיי? זה בעצם צפיפות זרם האנרגיה. אבל וקטור פוינטינג שאנחנו מגיעים פה, זה שטף האנרגיה, של צפיפות זרם, כן? אבל הדבר הזה שאנחנו מגיעים מפה זה לא צפיפות האנרגיה, כלומר זה לא וקטור אפילו הדבר הזה, זה סקלר. אז שוב, בממד אחד זה סקלר, בממד כללי זה וקטור. אוקיי, אתה רואה שמה שאני מקבל פה זה וקטור. בממד אחד הוא סקלר, כי יש רק כיוון אחד, אז זה הכל בכיוון אחד, אבל אם יש לך הרבה ממדים, אז אתה יכול כל פעם, לא, קודם כל, סליחה, יש פה שקיעה קטיש. זהו, זה דולד אותי. אוקיי. אוקיי, אז במקום את הנגזרת לפי X, אני שם עכשיו את הגרדיאנט. זה, אז אני מקבל איזשהו וקטור. אוקיי, אז אנחנו מקבלים שמה? אז אנחנו מקבלים שהזרם, כן, הזרם כווקטור, כן, כרגע מעניין אותי הגודל של הזרם, אז הגודל של הזרם הולך כמו סינוס בריבוע, יש פה סינוס בריבוע, אז מה שחשוב לי בסופו של דבר, שכל זה הולך כמו 1 חלקי R בחזקת 2 אלפא. זה התלות של צפיפות הזרם, כמה זרם יש. עכשיו, אם אני רוצה לדעת את כל הזרם, אוקיי, I, שזה זרם האנרגיה, בסך הכל, מה שאני צריך לעשות זה בעצם אינטגרל DR על J, אינטגרל על הקליפה הכדורית של J. אז בואו ניקח קליפה כדורית, אופס, זה עם קוף. רגע, זה עם קוף או עם קף? מה? קליפה. איזה מודה. בוא ניקח קליפה כדורית ברדיוס R, בסדר? זה מה שציירתי פה, זה הקליפה הכדורית הזאת, יש לה רדיוס R. אז מה שאני מקבל זה שהאינטגרל על הקליפה הכדורית נותן לי משהו שהולך כמו R בחזקת D מינוס 1, נכון? השטח של הקליפה הכדורית הוא איזשהו מספר, נקרא אומגה D, כפול R בחזקת D מינוס 1, ותמיד השטח של הקליפה היא תמיד ממד אחד פחות, מהנפח שאתם נמצאים בו, כפול J, ואמרנו ש-J הולך כמו 1 חלקי R בחזקת 2 אלפא. אוקיי, זה הולך כמו. זאת אומרת, כל זה הולך כמו מה? כמו R בחזקת D פחות 1 פחות 2 אלפא.
זה זרם האנרגיה דרך קליפה כדורית. עכשיו, אם אני מדבר על גז, אם יש שימור אנרגיה, אז האנרגיה שיוצאת מכל קליפה הוא אותה כמות האנרגיה. זה לא משנה כמה גדול הקליפה שלכם, כמות האנרגיה שעוברת דרך הקליפה צריכה להיות אותה גודל, אותה כמות. אחרת האנרגיה הייתה מצטברת איפשהו, הייתה נלמת או מייצרת. כל האנרגיה שעוברת דרך הקליפה קטנה צריך לעבור דרך הקליפה גדולה. זה לכן אני טוען שזה צריך להיות לא תלוי ב-R, זה הדרישה. לא תלוי ב-R, אמרתי, זה בעצם שימור אנרגיה. ואם הוא לא תלוי ב-R, אז אתם רואים שזה, מה זה אומר ש-D פחות 1 פחות 2 אלפא צריך להיות שווה ל-0. זה, במצורה כזאת, זה המקרה שבו יש פה שימור אנרגיה. ואז אתם, זהו. אז אתם רואים ש-אלפא שווה ל-D ועוד 1 חלקי 2. לא. D פחות 1 חלקי 2. בסדר, ואתם יכולים לבדוק באמת שאם אתם מציבים D שווה ל-1, אז אתם מקבלים אלפא שווה ל-0, ואתם יכולים לבדוק שזה באמת, בואו נכתוב את זה בקצרה, אז אם D שווה ל-1 אנחנו מקבלים בעצם אלפא שווה ל-0, זאת אומרת פסאי הוא פשוט A קוסינוס, אם אנחנו בממד, בשני ממדים אז אתם מקבלים אלפא שווה ל-0.5, זאת אומרת שפסאי הולך כמו A, שורש R קוסינוס, ואם אנחנו בשלוש ממדים, אז H אלפא שווה ל-1, ואז אתם מקבלים שפסאי הולך כמו איך בחזקת, חלקי R קוסינוס, שמה שראה. אוקיי, זה בדיוק כמו ש, זה כמו שרצינו, אוקיי? כמו ש, כמו שראינו בתרגול, תרגול בדרכי בית. מנואל, אתה יכול להסביר שוב את השורה של האינטגרל? כן. שורה של אינטגרל, אז בואו נראה, אז אני אומר, אני רוצה לחשב את האנרגיה על כל הקליפה הכדורית, איך עושים אנרגיה לקליפה הכדורית? אתה לוקח צפיפות האנרגיה, ואתה עושה אינטגרל על השטח של הקליפה, נכון? זה אומר לך כמה אנרגיה יוצא בסך הכל, הזרם בכל מקום כפול הקליפה. עכשיו הקליפה, אני אומר, הדבר הזה, מה אנחנו מקבלים? אז מה שאנחנו, בואו נסתכל על הגודל של הוקטורים, כן? אז מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים את השטח של הקליפה, שזה פה, זה הדבר הזה, זה בעצם השטח של הקליפה, כן? כפול ה-J, ואמרנו ש-J הולך כמו 1 חלקי 4 חזקת 2 אלפא. אוקיי, אז לכן פה כתבתי, אם זה קליפה ברדיוס R, אז אני מקבל, זה נובע מזה. זה נובע מזה. פשוט כאשר אני במרחק R, R גדול. במרחק R גדול, אז... בסדר? ומה קורה אם KR לא גדול גדול מאחד? כלומר, זה, מה זה מסתבר? זה מסתבר, אז בשביל זה, כמו שראיתם בדו-ממד לדוגמה, הפתרון הוא לא, הדבר, הפתרון הזה שכתבתי לכם בשני ממדים, הוא נכון רק במרחקים גדולים. זה נכון רק במרחקים גדולים. במרחקים קטנים זה Bessel function, וזה קצת אחרת. צריכים לקחת בחשבון את האיברים שהזנחנו, ואיכשהו לסדר את הכל. אז זה לא, הפתרון שיצרנו לא טוב. זה משהו שבאמת יפתור את זה כמו שצריך. ומי שעושה את זה, זה הבסל פאנצ'ן. אמנואל, לא כזה הבנתי, למה עשינו בהתחלה את הדופסה אלה דואר? כדי למצוא שזה אחד חלקי R אלפא? סליחה, יעל, תחזרי על זה בבקשה. למה, אז למה בהתחלה עשינו את הדופסה אלה דואר? כאילו... פשוט כדי להבין שזה אחד חלקי... לא, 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 רגע, רגע, שנייה. לא הייתי הכי... לא הייתי הכי ברור, אז תראו, זה הביטוי, אני רוצה צפיפות הזרם. בצפיפות הזרם יש לי את הגרדיאנט לפסאי, ויש לי דיפסאי לדיטי. בסדר? אז האמת היא שאני צריך פה... התחלתי בצורה לא נכונה. התחלתי מתוך ה... צריך להפוך את פני הדברים. זאת אומרת... הנה, בוא נתקן את הסיכומים. התחלתי לא כל כך טוב. הייתי בעצם צריך להתחיל מפה. זה מה שהייתי צריך לעשות. מזה. זה מה שהייתי צריך להתחיל ממנו. להתחיל להגיד לכם שאני רוצה פה לחשב את צפיפות הזרם. זה מה שהייתי צריך להתחיל ממנו. בסדר? ואז, זהו. עכשיו פייסט.
זה כל, נעשה קצת אחד על השני, פעם רע, משהו כזה, טוב. ואז, אוקיי, זה לא היה מוצלח במיוחד, בוא נעזור לכל זה. בוא נסתכל, אז אני רוצה פה לחשב את J, אז J יש לו פה את הגרדיאנט ואת הנגזרת לפי הזמן. אז מה שחישבתי פה זה בעצם הגרדיאנט, התחלתי מלחשב את הגרדיאנט, אחר כך חישבתי את הנגזרת בזמן, ואז הצבתי את זה בתוך הביטוי. הביטוי הזה שהוא J, הוא מכיל את הגרדיאנט והוא מכיל את הנגזרת בזמן. כי אנחנו רוצים להגיע בגלל שאנחנו יודעים שזרם האנרגיה זה פסאי, זה הגודל של פסאי בריבוע? לא, זה פה כתוב הביטוי. זה צפיפות זרם האנרגיה. נכון, אז רצית להגיע לזרם האנרגיה. וזרם האנרגיה הוא האינטגרל לצפיפות זרם האנרגיה. אוקיי? שים פה. אז זרם האנרגיה הוא אינטגרל על צפיפות זרם האנרגיה. זאת אומרת, אני צריך קודם כל צפיפות זרם האנרגיה, וזה אני עושה אינטגרל. אבל רצית להגיע לזה בשביל להגיע לפסאי? כאילו זה הסיבה? רציתי להגיע לזה כדי להגיע לביטוי של התלות בין זרם האנרגיה לבין המרחק. ואז אני אדרוש שהדבר הזה לא יהיה תלוי ב-R, וזה ייתן לי תנאי שמקשר בין אלפא ל-D. זאת אומרת, שוב, מה שעשיתי ככה, אני נחתי איזשהו ביטוי כללי עם איזשהו אלפא שאני לא יודע מהו. המטרה שלי זה למצוא את האלפא. אז אני טוען, אני יכול לדרוש, למצוא את אלפא בזה שאני דורש שיש שימור אנרגיה. אז אני קודם כל עושה את החישוב של האנרגיה, יוצא לי את הביטוי הזה, ואני אומר, כדי שהדבר הזה לא יהיה תלוי ב-R, אז אני אבחור אלפא נתון. אז אני אתן לי את אלפא. אוקיי? תודה. בסדר. תודה, אייל, כי לא, אני משמח מהשאלות, כי לא, זה לא היה בנוי הכי טוב. כמו שראיתם, בעצם די התבלבלתי, התחלתי מצפיפות האנרגיה, וזה לא מה שרציתי. צריך להתחיל מהזרם. אוקיי. אפשר גם להסתדר עם יום, אבל אני חושב שפה זה, ככה זה יותר נקי. הרעיון של הזרם, של כמה זרם יוצא מכל קליפה. אוקיי. בוא ניקח הפסקה, לפחות בגלל שה-eye pencil שלי התעייף. גלי 0% זה סוללה. אז בוא ניפגש לפה עוד 10 דקות.
אוקיי, חזרנו. אמנואל? כן, אני יכולה לבקש ממך, אני פשוט, אני חייבת להגיד לך שאני מאוד לא הבנתי מה קרה כאילו בשעה הקודמת. אוקיי. אני זוכרת שדיברנו על גל כדורי בהרצאה הקודמת, ודיברנו על זה שזה משתנה בין הממדים. כן. אבל אז את כל מה שקרה אחר כך לא הבנתי, לא הבנתי מה, כאילו סבבה, הבנתי שהג'יי מראה לנו את ה... השטף של הצפיפות זרם אנרגיה שיוצא מכל רדיוס של כדור של הגל שאנחנו ניקח, אבל... כן, אוקיי, מצוין. אז תראו, שוב, המטרה של כל החישובים, בוא נעשה סיכום של מה שראינו. המטרה הייתה כזאת. אני רוצה להניח שהגל הוא בצורה כזאת, אוקיי, בוא נסמן את זה בכתום, שהיא דואכת כמו R בחזקת אלפא, ואני רוצה למצוא את האלפא. זה המטרה שלי. בסדר? ברורה המטרה? איך אני עושה את זה? אני מחשב, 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 בסוף אני מגיע לביטוי של כמה זרם עובר דרך קליפה כדורית. כפונקציה של מה, של D ושל אלפא. לא הבנתי את האינטגרל הזה. זה אומגה? זה הולך כמו... כן, כן, זה השטח של קליפה כדורית. את יודעת לדוגמה שבדו-ממד זה 2πr. זאת אומרת, בדו-ממד יש לך הרדיוס של הקליפה כדורית, שזה מעגל, זה 2π כפול r. אוקיי, למה אנחנו לא עושים את זה נניח עם גאוס? גאוס לא יכול לעשות לו? מה שיש לי פה, אני בעצם, אני כבר, אם תרצי, אחרי גאוס, זאת אומרת, אני כבר עושה את האינטגרל על השטח של סיבות הזרם. את צודקת שאם הייתי רוצה, יכולתי גם לחשב את האנרגיה, דרך משפט הרציפות, לעבור מזרם האנרגיה לסיבות האנרגיה. אוקיי, אז האומגה די זה בעצם פשוט המקדם של מה שמגיע עם ה-R? כן, זה אינטגרל הזוויות. זה 2π בדו-ממד, זווית קשיחה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. זה אינטגרל הזוויות, בדיוק. אוקיי. דיפיי דיטטה דיפי. סינוס תטה דיטטה דיפי. 4 ריבוע סינוס תטה. ואז אני אומרת שזה הולך כמו R בחזקת מינוס 1 מינוס אלפא, לא הבנתי את זה. לא הבנתי גם שם. תסתכלי, יש לי פה R בחזקת D מינוס 1, ויש לי פה 1 חלקי R בחזקת 2 אלפא. אז יוצא D מינוס 1 פחות 2 אלפא. רגע, לא שומע אותך, חן? אמרנו שכל מה שמופיע פה, נכון, הכתום ועוד אחד חלקי R שני אלפא, כן, זה כפול, זה כפול, כן? זה כפול. כן, כן, כן. זה בעצם כביכול התשובה אחרי האינטגרל, אחרי DRJ. נכון. איך הוא יודע את התשובה של זה? אוקיי. לא, הוא לא יודע, זה תלוי צורה. כן, אבל מי זה האומגה, מי זה האום הזה? כאילו, איך... האומגה זה פשוט הזווית, זה האינטגרל על הזוויות, זה איזשהו מספר. זה לא משנה, מה שחשוב הוא שהוא לא תלוי ב-R. זה החלק הקריטי. אני כרגע מתעניין רק בתלות ב-R, לא בתלות בכל המקדמים האחרים. לא שומע אותך, כן? כן, אני אתבר על מיוט. לא שמתי לב, סליחה. אז אוקיי, אז זה יוצא הכפל ביניהם, ואנחנו אומרים שזה הולך כמו ה-R כפול D מינוס 1 מינוס 2 אלפא, כי לא מעניין אותנו האומגה, זה בעצם איזה מספר כלשהו שלא רלוונטי לנו, הוא לא משנה כלום. נכון. ואז אמרנו את הפסיים עבור מימדים. רגע, עכשיו אני אומר שאני רוצה שהדבר הזה יהיה 0. למה? כי אם הדבר הזה הוא 0, אז כל זה לא תלוי ב-R. יש לי R בחזקת 0, אז הוא לא תלוי ב-R. אז כאילו מה שאנחנו אומרים בעצם זה שהשטף שיש בכדור, כשהוא, כאילו בגל כשהוא פה, לגל שהוא פה, הוא אותו השטף בדיוק. בדיוק, ממש ככה. רגע, זה לא בדיוק מה שאמרת. אמרת, אתה לקחת שתי נקודות רחוקות.
לקחת שתי נקודות רחוקות, קרובות. כן, כן, הם שניהם גלים גדולים, אבל יש לי את הגל הגדול הזה ואת הגל הגדול הזה. עוד יותר גדול הזה, כן. אין לי קטן, יש לי גדול וגדול מאוד. כאילו, כמו בסדרות שאתה לבדוק מה קורה ב-N וב-N פלוס אחד, בסדר. בדיוק, בדיוק, בדיוק ככה. אוקיי, בואו נמשיך. זה לא היה הכי ברור, אבל בסוף חשוב לי בעיקר התוצאה הסופית, ואני חושב שהתוצאה הסופית הבנתי. אוקיי, בוא נמשיך. אז עכשיו אני רוצה לדבר על הנושא שבעצם היה הנושא שלנו היום, שהוא נושא שנקרא התהפכות. אוקיי, מה זה התהפכות? התהפכות פשוט זה אומר, זה מילה נרדפת לסופרפוזיציה. זה אומר שיש לי פשוט סכום של שני גלים, זה הכל. עכשיו, כשאנחנו מדברים על שני גלים, אז נוח לדבר על, אז בוא נגיד שיש לי איזשהו פסאי אחד, שהוא היא בעסקת I, K, X, פחות אומגה T ועוד פי, פי אחד, ויש לי איזשהו פסאי שתיים, שהוא היא בעסקת I, K, X, פחות אומגה T ועוד פי שתיים. זאת אומרת, שני גלים שהם אותו מספר גל ואותו אומגה, ורק הפי שלהם שונים. אז בדרך כלל מה שנוח לעשות זה להבחין איזשהו שני מקרים. המקרה הראשון זה נקרא התהפכות בונה. התהפכות בונה מתרחשת כאשר פי 1 שווה לפי 2, ואז פשוט הפי הכולל הוא, זה נגיד A ו-A, אז מהו הפי הכולל? הוא פשוט יהיה פעמיים A, היא בחזקת I, K, X, פחות אומגה T ועוד פי. אם הפי אותו פי, אז פשוט הגלים הם, אנחנו סוכמים את שניהם, ואם יש לי לעומת זאת התהפכות הורסת, 1 שווה לפי 2 ועוד פאי, שפרש הפאזה ביניהם הוא פאי, אז מה שקורה זה שפי 1 ועוד פי 2 פשוט יהיה שווה ל-0. נכתוב את זה בצורה כזאת. מאוד פשוט. אם הפאזה היא אותה פאזה, אז הגל הכולל הוא פי 2 יותר גדול, ואם הפאזה היא הפוכה, אז הגל הכולל הוא 0. נורא פשוט, אבל חשוב שנדגיש את המונחים האלה. התהפכות בונה, התהפכות הורסת. שימו לב שהאנרגיה היא הולכת כמו בריבוע, זאת אומרת, במקרה של התהפכות בונה, אנרגיה תהיה פי 4, כי האמפליטודה של הגל יהיה פי 2, אז האנרגיה שהולכת כמו הגל בריבוע היא תהיה פי 4. זה חשוב. עכשיו, במקרה הזה בחרנו בשני גלים שהם באותו כיוון, אז הפתרון היה נורא פשוט. עכשיו השאלה היא, מה קורה אם אני לוקח שני גלים שהם לא בדיוק אותו גל, כן? דוגמה, שני גלים שהולכים בכיוונים קצת אחרים. אז בואו נסתכל באיזושהי דוגמה מסוימת ואז נדבר עליה. אני אראה לכם פה איזשהו סרטון. אם זה לא אותו גל, אז זה גם יהיה, זה כאילו תחפש את המקסימום שלו ואת המקסימום שלו, ואת המינימום שלו והמינימום שלו, בתכלס, ואז יהיה תלוי גם ב-K, באומגה, כאילו זה תלוי בדיוק, גם... בדיוק, בדיוק. בואו נראה את שנייה את הסרט הזה. Demonstration here on a little pond where we can see this with water waves. I have two sources of ripples, which are basically like the two slits. When I create ripples with a single source, they travel out with circular wave fronts. Nothing particularly surprising there. But if I add a second source of ripples, then we start getting an interesting pattern. מה שאתם רואים זה שבאמת, אתם רואים פה שיש אזורים שבהם הגל הוא כאילו מתאפס, זאת אומרת, יש התהפכות הורסת, ויש נקודות שבהם שני הגלים באים עם אותו, הם כאילו סוכמים אחד על השני. זאת אומרת, במקומות שונים יכולים להיות מקומות של התהפכות בונה ומקומות של התהפכות הורסת. זה מה שקורה פה. This pattern is created by the ripples from the two sources interacting with each other, where they meet up peaks with peaks and troughs with... כן, אתם רואים, אם תסתכלו פה על הציור, עכשיו עצרתי אותו לרגע, אז אתם רואים שממש רואים בבירור שיש את הפסים האלו, פה אני מסמן אותם עם מחבר, גם תפר יסמן את זה גם כן. Troughs, the amplitude of the wave is increased. That's what we call constructive interference. But if the peak from one wave meets up with the trough from the other, then we get destructive interference and there's basically no wave there. Constructive interference, destructive interference. זה המושגים. And this is exactly... עכשיו הוא סמן ככה בלבן, זה הוא צייר פשוט על הסרט שלו, הוא צייר את הפסים האלו, הוא סימן את הפסים האלו שעליהם הגלים מתאפסים, הנקודות האלו של התהפכות הורסת.
exactly what was happening with the light. When the light from one slit met up, peaks with peaks and troughs with troughs, they constructively interfered and produced a bright spot. But if the trough from the wave from one slit met up with the peak of the wave from the other slit, they would destructively interfere and you wouldn't see any light there. It's light canceling itself out. This is basically the same as like having two drops of water fall in a swimming pool. אוקיי, זהו. זה מה שרציתי. עכשיו, את הדבר הזה אתם תראו בתרגול. בתרגול דוד ממש יפתור אתכם את הבעיה של שתי מקורות אור נקודתיים, זאת אומרת, בדיוק יפתור את הבעיה הזאת ואתם תראו את התבניות האלו. אוקיי? הם נקראים תבניות התהפכות. מה זה תבניות התהפכות? זה בעצם מתי מתרחשים, זה סכום של שני גלים עם K שונה. עם K שונה, או כמו שראינו במקרה הזה, פשוט שני גלים כדוריים עם המרכז שלהם שונה. וקטור גל שונה. בואו אני אשאל אתכם פה איזושהי שאלה. אוקיי. אז אני עכשיו שואל אתכם, מה קורה אם יש לכם שני גלים, שיש להם אותה פאזה, אבל התדר שונה. אם אפשר לדבר על התהפכות בונה, הורסת, אין התהפכות, או לפעמים כך, לפעמים כך. אוקיי? יאללה, בואו תסיימו כולם. בסדר? טוב, זהו. אוקיי, אז כן, אז רוב הסטודנטים תראו נכון שזה לפעמים מכך, לפעמים מכך. מה אני מתכוון? אז מה שאני מתכוון זה בצורה כזאת. אז בואו נחשוב שיש לי פסאי אחד שהוא, בואו נגדל על השני גלים, עם תדר שונה. תדר שונה. אז מה קורה? אז יש לי פסאי אחד שהוא A, E בחזקת I, K, X פחות אומגה T ועוד פי אחד. צריך פה את הסוגריים האלו. ויש לי פי שתיים שהוא A, E בחזקת I, K, X פחות אומגה 2. אז זה אומגה 1 וזה אומגה 2 ועוד פי אחד. אז הפי הוא אותו פי. אבל מה קורה? מה שקורה זה שאני צריך בעצם, מה שקובע זה לא רק פי, אלא כל הדבר הזה. kx פחות אומגה 1t ועוד פי, אז כפונקציה של הזמן, כאשר אני מסתכלת בזמנים שונים, אז לפעמים באמת, נגיד ב-t שווה ל-0, אז יופי, יש להם אותה פאזה, זו התהפכות בונה. אבל כפונקציה של הזמן, אני הולך לראות שפתאום יכול להיות שהם יהיו שונים, נכון? הם ישתנו, אז לפעמים אני אראה התהפכות בונה, אם הפאזה היא שווה עד כדי שני פאי, או לפעמים אני אראה התהפכות הורסת, אם הפאזה היא שונה אחד מהשני. אוקיי, אז התשובה היא, ב-T שווה ל-0, כן, אם אין לי את התלות בזמנית, אז כן, זה התהפכות בונה, זה סבבה. אבל אם אני מסתכל כפונקציה של הזמן, אז באמת זה לפעמים בונה ולפעמים הורס. אוקיי? אז מי שענה התהפכות הורסת, אז בדרך כלל כשהם מתכוונים התהפכות הורסת, זה בדיוק שהם מקנצלים, זה בדיוק הפרש פאזה של פאי. מה שקורה זה שאם אתם עושים מיצוע, אם אתם ממצים על כל הזמנים, אז אתם מקבלים משהו באמצע, שהוא לא התהפכות בונה ולא התהפכות הורסת, כן? התהפכות בונה והורסת זה שני מקרי קיצון. באמצע יש את כל המקרים באמצע. אז אם אתם ממצים, אז אתם מקבלים משהו שהוא באמצע. זאת אומרת, אני מזכיר לכם שבהתהפכות בונה, האנרגיה של הגל הוא פי ארבע מהגל של, מהאנרגיה של כל גל בנפרד, אבל אם אתם, ואם אתם חוט הורסת, האנרגיה היא אפס. אז אם אתם מסתכלים על גלים עם תדרים שונים, אז אתם עושים מיצוע, אתם מקבלים שהאנרגיה תהיה פי שתיים, ממוצע בין אפס לארבע. אוקיי? אז אוקיי. זה מה שקורה. אז בדרך כלל, כאשר אנחנו מדברים על תבנית התהפכות, אנחנו דווקא רוצים לדבר על גלים עם K שונה, אבל אומגה זהה. אני רוצה שאומגה יהיה זהה. למה? כי הסברתי לכם שאם אומגה הוא לא זהה, אז אני עובר מתהפכות בונה והורסת. אז כאשר אנחנו, מעכשיו והלאה, כאשר אנחנו מדברים,
נדבר, אנחנו דווקא נדבר על התהפכות בין גלים עם תדר שונה, עם תדר זהה. בסדר? כי למה? כי אם זה, אם זה, אם זה, אם זה תדר שונה, אז, אז אין כל כך התהפכות בונה והורסת. זה כבר שאלה, זה תלוי בזמן. אז אין לי כבר איזו תשובה ברורה. אז אני רוצה לדבר בפרט ספציפית על התהפכות עם שני גלים שיש להם תדר שונה. תדר זהה. אוקיי? תדר זהה עם תדר זהה, עם אומגה זהה. אוקיי? אז בואו נראה איך עושים את זה. אז יש לי פה איזשהו פסאי אחד, שהוא A, E בחזקת I, K, 1, דוט, R, פחות אומגה, T, דוט, C. פסאי 2, שהוא A, E בחזקת I, K, 2, דוט, R, פחות אומגה, T, דוט, C. אפשר שהפים יהיו שונים, נגיד זה פי 1 וזה פי 2. עכשיו אני רוצה לנסות להבין, האם ההתהפכות היא בונה או הורסת? אז כדי לדעת אם ההתהפכות בונה או הורסת, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם צריכים להתמקד בפאזה של כל גל בנפרד. אז מה שאני הולך לעשות, אני עכשיו הולך להגדיר משהו שנקרא שדה פאזה. זאת אומרת, אני הולך להגדיר איזשהו פאי אחד של X ו-T, שהוא יהיה K1 דוט R ועוד פי 1, ופי 2 של X ו-T, סליחה, לא T. פי 1 של R ופי 2 של R, ועוד פי 2. אוקיי? מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני רוצה עכשיו, דבר ראשון אני רוצה להניח שהתדר זהה. למה? כי אם התדר שונה, אז אין לי התהפכות בונה והורסת. ההתהפכות בונה והורסת מתחלף לפי הזמן. אז זה לא מעניין אותי. כרגע מעניין אותי המקרה שבו יש לי התהפכות, שיש לי שני גלים עם אותו תדר. כדי לדעת האם התהפכות בונה או הורסת, אני טוען, מה שאני צריך להסתכל זה בעצם על הפאזה של הגלים, לא כל כך על אמפליטודה. זאת אומרת, יכול להיות אפילו שלגלים יש אמפליטודה שונה. זה יכול להיות, אבל זה לא מגדיר התהפכות בונה או הורסת. מה זה התהפכות בונה או הורסת? זה איפה הם באים בסכום, יש פה יש לי A1 פלוס A2, ואיפה הם באים כהפרש, A1 פחות A2. אוקיי? אז אני עושה פה הבחנה, הפרדה בין אמפליטודה ופאזה, ואני דווקא מתמקד בפאזה. אוקיי? זה מה שנקרא שדה פאזה. אוקיי, מצוין. האם יש שאלות פה? לא, מצוין. אז אוקיי, אז עכשיו אני רוצה, כדי להתעמק בזה יותר, מה שאני הולך לעשות, אני רוצה עכשיו שנחזור טיפ-טיפה לציור. איך נראה הדבר הזה בצורה גרפית? אז בוא נצייר פה X ו-Y, זה הצירים שלי, ונצייר עליהם את ה-K1. זה K1 וקטור. אוקיי? אתם זוכרים שזה כיוון ההתקדמות הגל, ואתם זוכרים גם שיש חזיתות הגל שהם ניצבים לכיוון ההתקדמות הגל. אוקיי? זה חזית גל. עכשיו, מה מיוחד בחזית גל? מה שמיוחד בחזית גל זה בעצם שעל כל חזית הגל, הפאי 1 של R הוא קבוע. אוקיי? זה הדבר החשוב. אני אפילו אכתוב את זה בשחור, זה ממש חשוב. אני רוצה להגיד שעל חזית גל, פאי 1 של R הוא קבוע. קבוע לחזית גל. אוקיי? זה משהו שטיפ-טיפה התחלתי לדבר עליו, אבל אני עכשיו רוצה לשים את זה בצורה מתמטית. אמרתי לכם, אם אתם מתקדמים בכיוון התקדמות הגל, אז הפי משתנה. אם אתם מתקדמים בניצב לכיוון התקדמות הגל, אז הפי נשאר קבוע. אוקיי? זאת אומרת, התנועה בניצב לכיוון התקדמות הגל היא בעצם תנועה שבו K.R הוא, במקרה הזה נגיד הוא 0, כן? אם אני זז לכיוון הזה, אז ה-K.R הוא 0. אם אני זז בכל מקום, במקביל ל-K, אז ה-K.R הוא קבוע. זה מה שחשוב. אתם יכולים להגדיר חזית גל כמקום בו K.R... אני
הוא קבוע. קידות R כמובן פלוס פי 1. אוקיי, למה? כי אתם בעצם זזים בכיוון ניצב לכיוון התקדמות הגל. אוקיי, בואו נחשוב את זה בצורה כזאת. בואו נחשוב שיש לי פה איזשהו R פריים, שהוא שווה ל-R ועוד דלטה R. אוקיי, זאת אומרת, זזתי בכיוון דלטה R. אז עכשיו אני שואל את עצמי, מהו פי של R פריים? מהי הפאזה בנקודה R פריים? אז לפי הגדרה, הפאזה בנקודה R פריים היא K דוט R פריים, פלוס פי 1. זאת הגדרה של הפאזה בנקודה R פריים, שזה שווה ל-K דוט R פלוס דלטה R פלוס פי 1. או במילים אחרות, K דוט R ועוד פי 1, פלוס K דוט דלטה R, שזה גם שווה לפי של R ועוד K דוט דלטה R. זאת אומרת, אם אתם רוצים לדעת איך הפאזה משתנה, מה שאתם צריכים לדעת זה השינוי בפאזה. זה השינוי בפאזה משתי הנקודות. והוא פרופורציונלי למה? לוקטור K כפול ההזזה. אז אם ההזזה שלי ניצבת לוקטור K, אז אין שינוי פאזה. לכן כאשר אני זז בניצב לוקטור K, הפאזה נשארת אותו דבר. כמובן, הפוך, אם אתם מתקדמים בכיוון K, אז הדבר הזה הוא סופי, ואז במקרה כזה יש כן שינוי בפאזה. אוקיי? אז לכיוון התקדמות הגל, הפאזה נשארת קבועה, כאשר אתם מתקדמים בכיוון התקדמות הגל, הפאזה משתנה, וכאשר הולכים ניצב לכיוון התקדמות הגל, הפאזה היא נשארת קבועה. בוא אפילו נכתוב את זה. אוקיי? אז ניצב ל-K, אז יש לי בעצם פאזה קבועה, ומקביל ל-K, אם אני זז במקביל ל-K, אז מה שקורה זה שהפאזה משתנה. בכמה היא משתנה? בעצם היא משתנה ב-K כפול דלטה X, דלטה, בוא נקרא לזה דלטה X. זאת אומרת, בגלל שזזתי בכיוון מקביל ל-K, אז ה-K דוט דלטה R פשוט נותן לי K כפול דלטה X. זה בכמה ישתנה הפאזה. שינוי בפאזה, הדלטה פי, הוא יהיה K כפול דלטה X. בדרך כלל, אתם צריכים לעשות מכפלה סקלרית. אבל אם אתם בדיוק מתקדמים בכיוון K, אז זה יותר פשוט. אז זה פשוט K כפול כמה מרחק הם עשיתם. אוקיי, בוא נמשיך. אז עכשיו בוא נעשה תרגיל קטן. תרגיל. אז התרגיל אומר דבר כזה, יש לי פה גל מישורי, התרגיל אומר דבר כזה, יש לי גל מישורי עם וקטור K, בסדר? זה הגל המישורי, ומה שמבקשים ממני זה, יש לי פה נקודת R1, יש לי פה נקודת R2, ומבקשים ממני את ההפרש פאזה, מהו דלטה פי, זאת אומרת פי של R1, פחות פי של R2, או בוא נגיד פי של R2 פחות פי של R1. מהו השינוי בפאזה? מהו השינוי בפאזה בין הנקודה R1 לנקודה R2? כאשר נתון לי הוקטור K, אז נגיד שהוקטור K, הנה, זה נגיד הוקטור K. אז איך פותרים את זה? אז בעצם כדי לפתור את זה, מה שאני צריך לעשות, אני צריך פשוט לחשב את, אז יש פה בעצם שתי דרכים לפתור את זה, אוקיי? אז אני רוצה לראות את זה בשני דרכים. אז דרך א', היא אומרת את הדבר הבא. היא אומרת, אין בעיה, אתה יודע מה? תפצל, אתה צריך ללכת מ-R1 ל-R2, תחלק את זה לשתי חתיכות. חתיכה אחת שהיא בכיוון K, זאת אומרת, תעשה כאילו שהתקדמת מפה לפה, אז תשים איזשהו R0 באמצע, תחשב את ההפרש פאזה בין R1 ל-R0, ואחר כך תתקדם בכיוון ניצב. אפס הוא נמצא בצורה כזאת. תעשה בנייה גיאומטרית כזאת. תלך מי במקביל ל-K עד שאתה מגיע ל-Tel של R2, אז אם נקרא לזה דלטה, בוא נקרא לזה דלטה X,
אז אפשר לומר שהפאזה, כן, הדלטה X, אז הפאזה דלטה פי, הוא יהיה פשוט שווה ל-K כפול דלטה X. זה דרך א'. זאת אומרת, אנחנו מפצלים את ההפרש פאזה לשתי חתיכות. חתיכה אחת שהולכת במקביל לבקטור הגל, וחתיכה שהולכת בניצב לבקטור הגל. אז כאשר אני הולך לאורך וקטור הגל, אני פשוט צובר K כפול דלטה X, וכאשר אני הולך ניצב לבקטור הגל, אני לא צובר כלום. יש לי שאלה עוד קצת, אחורה, חשבתי שזה יתחבר לי, אבל זה לא, לא יתחבר לי. כן. למה זה דלטה X ולא דלטה R? כי אני צריכה את... כן, כן, מצוין. את רוצה לקרוא את זה דלטה R, זה בסדר. כן, כן. הכוונה, איפה כתבתי את זה? הנה פה, למטה, דלטה פי שווה ל-K, דלטה X. לא הבנתי את הדבר הזה, דלטה X. בוא נקרא את זה דלטה L. בוא נקרא לזה דלטה L, פשוט המרחק בין שתי נקודות. כן, ואז זה רק נטו, כי אז משם כל הניצב זה מתאפס, כי זה קוסינוס תשעים. בדיוק, בוא אפשר גם פה לקרוא לזה, נקרא לזה דלטה L. אני רוצה לקרוא לזה דלטה X, כי זה לא, כן, בוא נקרא לזה דלטה L. זה דרך א', דרך ב', אומרת, עזוב, זה פשוט, הרבה יותר פשוט, הדלטה פי, השינוי בפי, הוא יהיה פשוט K דוט, על אחד פחות על שתיים. כאילו, על ידי שימוש בווקטורים. בסדר, שזה בעצם שווה ל-K כפול, בוא נקרא לזה דלטה R, כן? דלטה R 1, 2, קוסינוס של תטא. כמובן זה אותו דבר, זאת אומרת, בדרך 2 אתם פשוט, כן, לפי טריגונומטריה זה פשוט אותו דבר. אבל אני בכוונה נתתי לכם את הדרך הראשונה, כי אתם תראו שהיא דרך שהיא יותר אינטואיטיבית. זאת אומרת, היא בעצם לא משתמשת בווקטורים, מכפלות סקלריות, היא פשוט אומרת, תתקדם או במקביל לכיוון התקדמות הגל, או בניצר לכיוון התקדמות הגל. זה הרעיון. אז הוא קצת יותר פשוט. עכשיו, המרחק בין שתי נקודות, ההפרש פאזה הזה, יש לזה שם, זה נקרא גם כן, הדלטה פי הזה, יש לו שם, זה נקרא מרחק אופטי. מה זה מרחק אופטי? זה פשוט הדלטה פי. מרחק אופטי בין שתי נקודות זה פשוט הדלטה פי, הפרש פאזה שיש בין שתי הנקודות. פשוט אם תראו את התפגשות המושג הזה של מרחק אופטי, אז תראו שזה שווה למרחק, זה איזשהו מספר, זה לא באמת מרחק, זה הפרש הפאזה בין שתי הנקודות. אוקיי, יפה. אז אז זהו, אז זה, עכשיו אני רוצה לדבר איתכם, יש לי פה, זה ה-13.1, עכשיו אני רוצה לדבר על 13.2, 13.2 מדבר על אינטרפרומטרים. אינטרפרומטרים הם פשוט מכשירים שמאפשרים לנו למדוד דברים בצורה מאוד מדויקת, וזאת התהפכות בין שני גלים. אז אני אביא לכם שלושה סוגים של אינטרפרומטרים, ונדבר על כל אחד בנפרד. אז האינטרפרומטר הראשון שאני רוצה להציג, שהוא גם מבחינה היסטורית היה הראשון, זה נקרא אינטרפרומטר, בוא נקרא זה, אינטרפרומטר מייקלסון. איך בנוי אינטרפרומטר מייקלסון? אז אינטרפרומטר מייקלסון בנוי על הדבר הבא, יש פה איזשהו גל מישורי, אוקיי? אני מציג פה את ה-K, אבל אתם יודעים שכאשר אני אומר את K בעצם גל מישורי כזה, שיש לו כאן את כל החזיתות גל, ואז מה שעושים זה שמים פה את ה... מכניסים פה באמצע, מראה חצי מחזירה, זאת אומרת, מה שהיא עושה היא בעצם מפצלת את הגל לשני גלים, גל אחד שהוא הולך למעלה, זה צריך להיות ב-45 מעלות בדיוק, וגל אחר שממשיך קדימה. ואז מה שעושים כדי לקבל אינטרפרומטר, אז פה פשוט פיצלנו את זה, בעצם מפצל כזה, הוא מפצל את הגל לשני גלים, ואז מה שעושים, מכניסים פה שתי מראות, מראה אחת כאן, ו-
ומראה אחרת בנקודה הזאת. זה ממש מראה אמיתית. מראה ומראה. מה שהמראה עושה היא פשוט הופכת, כן? זה כמו, דיברנו, מראה זה בעצם תנאי שפה סגור, אז היא פשוט מחזירה את האור למטה. בואו נשתמש באותם צבעים. יש לנו פה את הכתום שחוזר למטה, ואת האדום שחוזר למטה גם. ואז שני הגלים נפגשים שוב, ומה שאנחנו שואלים את עצמנו זה בעצם מה הפרש פאזה בין שני הגלים, מה הפרש פאזה בין הגל הכתום לגל האדום. אז כדי לדעת אם יש התהפכות בונה או הורסת, אז בוא נראה, אז מהו דלטה פי, כן? אז דלטה פי הוא יהיה בעצם הפי הכתום, פחות הפי האדום. מה זה הפי הכתום? אז הפי הכתום בעצמו מורכב משני חלקים. אתם רואים שהכתום יש לו שני חלקים, החלק שעולה והחלק שיורד. בואו תרשו לי עוד להכניס את המושגים של L1 ו-L2. L1 זה הזרוע של הכתום, L2 זה הזרוע של האדום. אפשר שנייה לפני שאתה ממשיך להבין איפה אתה מודד? אתה מודד כאילו משהו אחרי חצי מחזירה, יש שם גם קולטנים. האור אחר כך חוזר למטה ואתה מודד אותו פה למטה. אבל חלק ממנו גם ממשיך הלאה. וחלק ממנו גם ממשיך הלאה, זה נכון. חלק מהאדום ממשיך הלאה, וחלק מהכתום הוא עוד פעם, כאילו אתה מקבל גם, אתה מקבל כתום ואדום למטה, וכתום ואדום הצידה. נכון, אז נכון. אז אני מסתכל, בדרך כלל מה שעושים זה מסתכלים פה למטה, בנקודה הזאת. הבנתי. זה פה מודדים פה. אוקיי, ופה מודדים. בסדר. אוקיי, אז מהו הפאי הכתום? כמה פאזה נצברת על ידי הפאי הכתום? אז הפאזה שנצברת על ידי הפאי הכתום הוא מורכב משני חלקים, מ-L1 כפול K1, נכון? זה הכתום הראשון שעולה. מה עם הכתום שיורד? אז הכתום שיורד זה בעצם פלוס מינוס L1, למה? כי אני יורד למטה, כפול מינוס K1. למה מינוס K1? כי הגל שאני מדבר עליו כרגע, גל שחוזר, יש לו וקטור גל בכיוון הפוך. אז זאת אומרת, התרומה של הגל הכתום, כן, זה אוקיי, זה נקרא זה פי כתום. פי כתום הוא L1K1, זה הפרש פאזה בדרך הלוך, פלוס הפרש פאזה בדרך החזור. בדרך החזור אני גם הולך לכיוון הפוך, ואני גם הופך את כיוון התקדמות הגל. אז זה בסופו של דבר שווה לפעמיים, ולכן. אבל אתה צריך לחלק את הכל בשתיים, כי אמרנו שאיפה שאתה מודד, זה לא לשם מגיע הכל, אלא יש לך שם... רגע, כרגע אני מדבר רק על הפאזה. עכשיו, אביה צודקת, היא אומרת, תראה, האמפליטודה לדוגמה של הכתום, היא חצי מהאמפליטודה שנכנסת. נכון? צודקת. וזה לא מה שמעניין אותי. מה שמעניין אותי כרגע זה רק מה הפאזה. לכן הקדמתי ועשיתי להקדמה ארוכה הזאת, שדיברתי את הפכות בונה והורסת, כי אמרתי, מה שמעניין אותי, זה לא מה האמפליטודה של כל אחד מהגלים, אלא האם הגלים האלו באים ביחד כהתהפכות בונה, או אחד או הפוך בהתהפכות הורסת. יופי. אוקיי, אז זה הפאי הכתום, כמובן הפאי האדום, הפאי האדום הוא פעמיים L2 K2. עכשיו, עוד אלמנט חשוב, אלמנט החשוב הנוסף הוא ש... לשני הגלים חייב שיהיה אותו תדר, למה? כי זה מה שקורה בגלים ליניאריים. בגלים ליניאריים אתה מכניס פה גל בתדר מסוים ואתה מפצל אותו, אתה מקבל גלים באותו תדר. עכשיו, היות וזה אותו תווך, זה בוואקום, זה גם זה בוואקום, זה יהיה וואקום, אם התדר אותו תדר, אז גם ה-K יהיה אותו K. זאת אומרת, אני רוצה לומר זה שבעצם K1 יהיה שווה ל-K2. הכיוונים הם לא אותם הכיוונים, אבל האורך של הוקטור, בוא נדגיש את זה. הגודל של הוקטור K1 יהיה שווה לגודל של הוקטור K2. אז בסופו של דבר מה אני מקווה? שדלטה פאי הוא יהיה פשוט שווה לפעמיים L1K פחות פעמיים L2K, שהוא שווה לפעמיים L1 ועוד L2 כפול K. אוקיי? אז לפעמים הגלים האלו מגיעים בתהפכות בונה, ולפעמים הגלים האלו בתהפכות הורסת. מתי? אם דלטה פאי שווה ל... 0, 2 פאי, 4 פאי וכו', זה התהפכות בונה. ואז אני אראה יותר אור,
ואם דלתא פאי הוא שווה לפאי, 3 פאי, 5 פאי, אז שם אנחנו נקבל את הפחות אור 10. זאת אומרת, אנחנו נראה פחות אור. רגע, למה K בכלל מופיע בתנאי? זאת אומרת, כי אם ה-K הוא לא, הוא לא רלב, כאילו, למה זה לא פשוט L1 מינוס L2 שווה לפאי N או לחצי פאי? לא, כי הוא לא, מה שחשוב זה, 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 זה מה שחשוב זה הפאזה. הפאזה היא כן שקשורה ל-K. בוא אני אלך עוד מעבר אחד, אז אני חושב שזה יענה לשאלה שלך. בוא נכתוב את התנאי להתהפכות בונה. אז התנאי להתהפכות בונה זה פעמיים, L1 פחות L2 שווה ל-M פאי K. וה-M הזה, שני M פאי K. וה-M הזה הוא יכול להיות כל מספר שלם. ה-K. סליחה, וה-K. שני K שווה לשני M פאי. בסדר? זה התנאי שהתהפכות בונה. שפרש פאזה שווה את הפאי. שווה לשני M פאי. עכשיו, תזכרו שמהו K? K הוא שני פאי חלקי למדה. זאת אומרת, מה שכתוב פה זה שניים, L1 פחות L2, כפול שני פאי חלקי למדה, שווה לשני M פאי. או במילים אחרות, L1 פחות L2 יהיה שווה ל-M למדה חלקי 2. זאת אומרת, מה שקובע זה הפרש בין המרחקים, באיזה יחידות, ביחידות של אורך הגל. השתיים הזה נובע, למה זה למדה חלקי שתיים ולא למדה? כי אני הולך וחוזר. אוקיי? אז אם הפרש הוא בדיוק חצי למדה, כשאני עושה סיבוב שלם, אז אני מקבל למדה. אז יש לי שוב התהפכות בונה. אוקיי? אז מה? אז הדבר הזה בעצם יכול לשמש כדי לחשב את המרחק, את המרחק היחסית בין שני הזרועות. בסדר? אמנואל, אולי אם שמעתם אולי לפני שנה או שנתיים היה ניסוי מאוד מאוד חשוב של גלי כבידה, של מדידת גלי כבידה. ואיך עשו את הניסוי הזה? אז הניסוי הזה ממש עשו אותו בעזרת אינטרפרומטר כזה, כאשר הזרועות הן היו מאוד מאוד ארוכות, הרבה הרבה קילומטרים, גלי כבידה הם גלים כאלו שמה שהם עושים הם מעריכים ומקצרים, זה קשור לתורת היחסות, ואתם יודעים, בתורת היחסות דברים יכולים להתקצר ולהתארך, וגלי כבידה זה בעצם גלים כאלו של דברים שמתקצרים ומתארכים. אז בעזרת אינטרפרומטר כזה באו ומדדו את הקיום של הגלים האלו, וזה שאחד מהזרועות פתאום נהיה קצת יותר ארוך מהזרוע האחרת. אבל השינויים האלו מאוד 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 קטנים, אז היה צריך לקבל, היה צריך להשתמש במכשירים מצד אחד מאוד מאוד גדולים, וגם מצד אחד מאוד מאוד רגישים, כי השינויים מהם היו קטנים מאוד. אוקיי, אבל זה באמת ניסוי מאוד מוצלח, שהשתמשו בברן פשוט של אינטרפרומטר מייקלסון. אוקיי, אז דוגמה ראשונה, זה מה שנקרא LIGO. LIGO זה המכשיר הזה שמודד גלי כבידה. גלי כבידה. LIGO גלי שמגלה גלי כבידה. זה דוגמה אחת, ואיך הוא מבוסס על זה שהגלי כבידה בעצם משנים קצת את המרחק בין L1 ל-L2. זה הרעיון. דוגמה שנייה זה מה שנקרא ניסוי מייקלסון, בוא נכתוב את זה בעברית, אני רואה שגיאות כתיב. טוב, בוא נקרא את זה ניסוי מייקלסון, בסדר. יש עוד חוקה. מה היה הניסוי הזה? אז הניסוי הזה אמר את הדבר הבא. הוא אמר, מה קורה אם אני לוקח את האינטרפרומטר שלי, אוקיי? בוא נצייר את האינטרפרומטר. אז יש לי פה את האינטרפרומטר שלי עם שני המראות, והאור הזה שנכנס, בא והולך, בא והולך, זה האינטרפרומטר שלי. ועכשיו אני מתחיל ושם אותו על קרון, ומתחיל לזיז אותו. בסדר? בואו ננסה לזיז אותו במהירות V ימינה. בסדר? עכשיו,
כאשר האינטרפרומטר שלי זז במהירות ימינה, אז אנחנו צריכים לשים לב. למה? כי למעשה המהירות של הגל השתנה. זאת אומרת, שימו לב, המהירות של הגל שיש לי פה מצד ימין, זה יהיה בעצם C פלוס V, זה יהיה מהירות האור, אבל פלוס V, כי אני גם מזיז את זה ימינה. וכאשר אני חוזר, המהירות זה יהיה מהירות C פחות V. או אם תרצו ליתר דיוק, נגיד שאני נמצא במעבדה, אז אולי כדאי להגיד את זה בצורה הפוכה. זאת אומרת, הגל הזה יהיה C פחות V, אוקיי? כי בעצם, נגיד שמהירות האור היא מהירות קבועה, כן? אבל אני בעצמי זז, אז המהירות שאני רואה, זה יהיה מהירות C פחות V, וכאשר אני חוזר, המהירות שאני רואה זה יהיה C פלוס V. אוקיי? אז יש פה שינוי במהירות. מהירות האור זה יהיה קצת שונה במהירות, באור שהולך ובאור שחוזר. אבל כמה זה משמעותי לעומת המהירות של האור? מה המשמעות? אז המשמעות שאני צריך עכשיו לשים לב, אז בואו נסתחשב את הדלטה פי על המסלול הזה, המסלול האדום. אז מה שדלטה פי במסלול האדום, זה מה? זה K1 כפול L2, קראנו את זה, כן. K2 כפול L2, ועוד K2 ועוד L2. נכון? יש זה שהולך וזה שחוזר. רק מה הבעיה? הבעיה היא שאמרנו שהתדר הוא אותו תדר, אז, אבל ה-K, תזכרו תמיד ש-K הוא אומגה חלקי C, חלקי המהירות. אם המהירות שונה והתדר זהה, אז חייב שה-K יהיה קצת שונה. זאת אומרת, ה-K2 ימינה יהיה קצת שונה מה-K2 שמאלה. למה? כי האומגה הוא אותו אומגה, אבל המהירות היא מהירות קצת שונה. זאת אומרת, הביטוי הזה, מה שאני צריך לכתוב פה, זה בעצם זה יהיה אומגה חלקי C פחות V, כפול L2, ועוד אומגה חלקי C ועוד V כפול L2. זאת אומרת, הפרש פאזה הוא לא יהיה פשוט, הוא כן, הוא יהיה תלוי ב-V, ואתם יכולים לראות, אפשר לעשות לזה פיתוח טיילור, טוב, אם V הוא, אז הסדר הראשון הוא 0, הסדר 0 הוא, אם V היה 0, אז אני מקבל, בוא נעשה פיתוח טיילור, בסדר, אז מה אני מקבל פיתוח טיילור? אני מקבל ככה, אוקיי, אומגה חלקי C כפול L2, ועוד אומגה חלקי C כפול V L2 פחות V L2, זאת אומרת, הסדר הראשון בעצם מתקנצלים, ונשאר לי הסדר השני, שהוא נותן לי אומגה חלקי C כפול V בריבוע כפול L2. אתם יכולים לבדוק את הפיתוח טיילור, אם זה נכון. V בריבוע. זה יהיה סיבה שלישית. זה סיבה ריבוע. אוקיי, זאת אומרת, ההפרש פאזה, שוב, אז ההפרש פאזה, בואו נחזור לשחור, זה לא נראה אצלי בינו. אז ההפרש פאזה הוא כזה, אז ההפרש פאזה, לדפי, הוא אמרנו, אומגה חלקי C כפול L2, זה מה שהיה לי מקודם, זה איבר האפס, פלוס איזושהי תרומה נוספת, כאילו אחד פלוס, משהו כמו V בריבוע חלקי C בריבוע. זאת אומרת, כאשר אני מזיז את המערכת שלי, אז כביכול זה כאילו שהאורך שלי מתקצר או מתארך. בסדר? אמנואל, יש לי רגע שאלה. סליחה, אני לא יכולה, פשוט זה מפריע לי ממש. אתה אומר C מינוס V, C פלוס V, אבל זה לא היה בדיוק הניסוי הזה שהוכיח שזה לא קורה ושזה C, לא משנה מה. בדיוק. אז מה שאני מספר לכם זה הסיפור, מצוין, זה טוב מאוד שעכשיו את אומרת את זה. הסיפור הזה, הניסוי הזה, זה היה ניסוי כדי לנסות להראות שמהירות האור היא תלויה במערכת. ואז הם חשבו שיקבלו, כאשר אתה מזיז את המערכת במהירות סופית, אתה אמור לראות איזשהו הפרש פאזה. עשו את הניסוי, לקחו את האינטרפרומטר מייקלסון הזה, שמו את זה על מערכת במהירות קבועה, וציפו שיראו שינוי, שפתאום נגיד אם זה היה התהפכות בונה, ברגע שאני מזיז אותו, זה כבר לא יהיה התהפכות בונה, אני אראה סיגנל קצת אחר. זה לא קרה, זאת אומרת, הם עשו את הניסוי, וזה לא קרה, הם ראו שגם כאשר המהירות, המערכת בתנועה במהירות קבועה, עדיין לא מקבלים את זה, זאת אומרת, מה שהם ראו, זה שהעבר הזה בעצם לא קיים. ולמה העבר הזה לא קיים? מי שהסביר את זה, זה היה
לורנס ואחר כך איינשטיין, אמרו לא, הכל שטויות, כאשר אתה במערכת קבועה, אתה חושב שהמהירות של האור משתנה? ממש לא. מה שקורה זה שמהירות האור היא אותה מהירות האור בכל מערכת. אז אין לך C פחות V ו-C פחות V, זה תמיד אותה מהירות האור. אוקיי? אז זה בעצם היה ההסבר. אבל הניסוי בעצמו היה מבוסס על רעיונות האלו של גלים. תזכרו שבקורס הזה בגלים אנחנו לומדים פיזיקה קלאסית עד סוף המאה ה-19. וזה מה שחשוב, הם חשבו שהמהירות האור, באור שהולך ימין, אבל שמאל, יש מהירות שונה. זה לא קרה. באמת מהירות האור היא אותה מהירות האור. אוקיי? אז בפועל זה לא קרה. זאת אומרת, בפועל זה לא נכון. בפועל דלטה פי הוא שווה לעומק חלקי C כפול L2. זאת אומרת, אין להם את התרומה הנוספת הזאת. אבל הם לא ידעו, וזה מה שהם רצו. בואו אני אשאל אתכם שאלה, בואו נראה אם אתם עוקבים אחריי. היה לי פה שאלה חמודה על ה... היה לי פה שאלה חמודה על אינטרפרומטר הזה, מייקלסון, אוקיי? אז עכשיו אני אשאל אתכם שאלה כזאת. אני אומר לכם, תראו, אנחנו מדברים על התהפכות בונה והורסת. אני אומר שלפעמים הגלים באים בהתהפכות בונה, ולפעמים בהתהפכות הורסת. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, איך יכול להיות שיש התהפכות הורסת? אם יש התהפכות הורסת, אז אני לא רואה כלום, אז איפה נעלמה האנרגיה? האמת היא שאביה בעצם כבר ענתה לשאלה הזאת, באחד מהשאלות שלה. אז מה שהקשיב, הוא יודע מה התשובה. אבל זה לא, אף אחד מהם כאילו זה לא בדיוק מדויק פה בדבר הזה, כאילו. בסדר, אז יש כמה אופציה אחרת, שימי לב. רגע, אמנואל, יש לי גם שאלה, זה בעצם מה שאמרנו מקודם, נכון? מה שאמרנו בהתחלה של ההרצאה, הפונקציה עצמה מתאפסת, כן, זה בבוחן, כי זה כשדיברנו על הבוחן. אז ביו, אני אסביר לך אחר כך. אוקיי? יאללה, בואו תצביעו כולם. אמנואל, תגיד להם שמי שמקשיב לאביה זוכה. מי שמקשיב לאביה זוכה לגמרי. יאללה. טוב, 1, 2, 3, זהו. אוקיי, אז מה אביה בעצם אמרה? אביה בעצם ענתה לשאלה הזאת ואמרה, תראה, יש פה עוד משהו. יש פה אור שחוזר. בואו נסתכל על הציור. אז אמרנו, יש לנו קרן שנכנס, הקרן מתפצל לשניים כאשר האור חוזר, אז יש פה שתי אפשרויות לצאת. אפשר לצאת פה למדידה, אז בהתהפכות הורסת מאור לשום דבר, אבל אפשר גם לחזור חזרה מהמקום שבאתי ממנו. אז למעשה, ליתר דיוק, מה שיקרה במקרה שהתהפכות הורסת, זה שבעצם הגל נכנס וחוזר בחזרה. זאת אומרת, כל הדבר הזה בעצם מתנהג כמו מראה מושלמת. כל הגל שנכנס, יוצא בחזרה. בואו ניקח 5 דקות הפסקה טכנית, ואחר כך אני... ואני... 5 דקות, טוב, לא, אולי... 4 ו-8 דקות, ואז אני אראה לכם עוד 2 סוגים של אינטרפרומטר, ונסיים את ההרצאה. אמנואל, יש לי שאלה. אתה פה? אני מקווה שכן. כן, 5 דקות ואני עונה לכל השאלות.
exactly the same pattern. And then they go and overlap. As this ripple overlaps with those ripples, yeah. down the bottom, you get a... אוקיי, חן, מה הייתה השאלה? כן, זה בעצם הניסוי, ככה הם ביטלו את אחת התיאוריות הממש ממש בסיסיות שהיו להם, נכון? את כאילו את האתר. נכון, הם ביטלו בעצם את גלים, את הגלים הקלאסיים. הראו שהמשוואות הקלאסיות של הגלים, בעצם טרנספורמציית גלילאו, זה בעצם הסיפור. אתם זוכרים שה... ההנחה הזה, ההנחה שיש לך C פלוס V ו-C מינוס V, בעצם מה שקראנו לו אפקט דופלר, שמבוססת טרנספורמציית גלילאו. אבל מה שהבינו זה שחייבים טרנספורמציה אחרת, ולמעשה חייבים טרנספורמציה ששומרת על משוואת גלים. אז זהו, זה אני לא יודע אם זה משהו שאמרתי את זה או לא, אבל אם לא, אני שמח להגיד את זה עכשיו. אם אתם לוקחים את משוואת הגלים הקנונית, בסדר? את דיפסאי לדי-טי בריבוע שווה ל-C בריבוע, דיפסאי לדי-X בריבוע. זה משוואת הגלים הקנונית. עכשיו, מה שראינו בגלילאו, כאשר דיברנו על אפקט דופלר, זה שהמשוואת גלים הופכת למשוואת גלים אחרת, נכון? עם שני מהירויות שבזה בדיוק C פלוס V ו-C מינוס V. זוכרים באפקט דופלר? כן? אוקיי. עכשיו, מה שבעצם לורנס שאל את עצמו הוא הייתה שאלה הבאה, איזה מין טרנספורמציה אני צריך לעשות כדי שמשוואת גלים תישאר אותה משוואת גלים? וזה מה שנקרא משוואת לורנס. לורנס. אם אתם לוקחים את משוואת הגלים הקנונית ואתם מפעילים עליה את לורנס, את הטרנספורמציה לורנס, מה שאתם מקבלים זה אותו דבר, זה נשאר אותו דבר. זה עוד פעם את משוואת הגלים. אוקיי? זה לעומת טרנספורמציית גלילאו שהופכת למשוואת גלים למשהו אחר, כמו שראינו בדופלר. אוקיי, בואו אני רוצה לספר לכם עוד שני סוגים בקצרה, על עוד שני סוגים של אינטרפרומטרים.
אז זה 2, אינטרפרומטר פבריפרו, כתב את זה בעברית ככה, אין לי בעיה של להיות כתיב, טוב, בואו בכל זאת אולי, בואו נעשה מאמץ, פבריפרו, ככה, זהו. אז זה אינטרפרומטר שמבוסס על הרעיון הבא, יש בעצם פה שתי מנעות שהן חצי מחזירות, אוקיי? מנעה חצי מחזירה. גם זה וגם זה. עכשיו אתה בא ואתה מקריא איזשהו קרן אור. הקרן אור, אמרתי, בחלקו הוא מוחזר, בחלקו הוא מועבר. החלק שמועבר מראה, פוגש עוד מראה, בחלק הוא מוחזר, בחלק הוא מועבר, ובחלק הוא מוחזר. כאשר הגל מוחזר פוגע במראה השנייה, אז שוב, בחלק הוא מועבר ובחלק הוא מוחזר. וכן הלאה, הרבה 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 פעמים. עכשיו, יש תנאי מסוים שבו כל הגלים שחוזרים, מה שאתם רואים זה שתמיד זה בנוי בעצם ממבנה שהוא כל הזמן הולך וחוזר. זאת אומרת, יש לי מסלולים, כל מסלול הוא בעצם הולך וחוזר פעם אחת, או הולך וחוזר פעמיים, או הולך וחוזר שלוש פעמים וכו'. עכשיו, אם יש לי התהפכות בונה אחרי מסלול אחד כזה, אם יש לי נוצרת התהפכות בונה אחרי מסלול אחד, אז היא תהיה גם התהפכות בונה אחרי שני מסלולים. נגיד שצברתי פאזה 2π אחרי מחזור אחד, אז אחרי שני מחזורים אני צבר פאזה 4π, 6π, 8π, וזה תמיד התהפכות בונה. זאת אומרת, יש פה איזשהו תנאי, תנאי להתהפכות בונה. והוא קשר בעצם K פעמיים K כפול L שווה להם פעם, שניהם פעמים, כמו מקודם. כשלעשות את הסיבוב השלם הוא בעצם שקול לשני פעי כפול מספר שלם. עכשיו, במקרה כזה, אז זה התהפכות בונה. מה קורה אם אני לא בתנאי הזה? אם אני לא בתנאי הזה, אז אני תמיד מקבל איזושהי התהפכות הורסת. אז יש התהפכות הורסת בין המעבר הראשון לשני, בין השני לשלישי, בין השלישי לרביעי, זאת אומרת, כל הדברים כולם, הם באים כולם בזוויות שונות, ובסופו של דבר, הם מקנצלים אחד את השני. אז מה שקורה באינטרפרומטר פבריפרו, שרק אם אני פוגש את התנאי, את התנאי שפה הזה, את התנאי הזה, אז אני מקבל את הפחות בונה, ואז הגל יכול לעבור. למה? כי הוא יעשה אינסוף מחזורים בתוך, כל פעם חלק ממנו מועבר, אחרי כל מחזור יש חלק שמועבר. אז אחרי הרבה הרבה מחזורים, בסופו של דבר אני מקבל העברה גדולה. אוקיי? אז משתמשים את פרמטר פבריפרו בעצם כדי לבחור גל בתדר מסוים. זה הרעיון שם. זאת אומרת, יש רק גל בתדר מסוים שיעבור, ושאר הגלים הם מוחזרים. זאת אומרת שאו שכולם יתהפכו שם, או שכולם יהרסו? כאילו, או שיהיה בונה, או שיש לי את התנאי של התהפכות בונה, ואז כל התנאים, כל העברות האלו, הם כולם מסתכמים, ויש לי, יש לי גודל משמעותי של אור שמועבר, או שלמעשה, ההחזר הראשון הוא בהתהפכות הורס, אם זה לא בדיוק בהתהפכות בונה, אז אתה יודע, ההתהפכות אולי המאה, יהיה התהפכות הורסת עם הראשון, זאת אומרת, כל הזוויות הם סוג של זווית אקראית, וסוג של דבר אני מקבל משהו שהוא קטן, או מתהפכים בצורה, אפילו שזה לא בדיוק התהפכות הורסת, מה שאני רוצה לומר זה שבגלל שיש הרבה החזרות, אז אפילו אם אין התהפכות הורסת עם הראשון, אז יהיה התהפכות הורסת עם השלישי או עם הרביעי, או עם איזשהו אל מסוים. אז בסופו של דבר מה שקורה זה שרוב האור מוחזר. אמנואל, ואם יקרה מצב שיהיה פעמיים KL כאילו שווה לשתי M-Pi ועוד Pi בדיוק, אז המעבר הראשונה כאילו תחזיר הכל ולא תהיה התהפכות, כאילו כל ההתהפכות הורסת. זה מקרה פשוט. אם יש לך התהפכות הורסת עם ההחזרה הראשונה, זה פשוט, אז זה ממש התהפכות הורסת. מה שאני רוצה להגיד זה שאפילו אם אין לך, נגיד שיש לך פאי רבע, אוקיי? נגיד שאחרי סיבוב שלם אתה צובר פאי רבע. אז מה שיקרה זה שאחרי ארבע מחזורים יהיה לך, אחרי ארבע מחזורים יהיה לך בדיוק פאי. זאת אומרת שההחזרה הרביעית תהיה התהפכות הורסת עם ההחזרה הראשונה. אז בסופו של דבר, למרות שאתה לא בדיוק יושב על פאי, אתה עדיין הורס. אז רוב הפעמים הוא הורס. אלא אם כן, אתה בדיוק בתנאי הזה. אם אתה בתנאי הטוב הזה, אז לא משנה, כל ההחזרות הן כולן מתהפכות בונה, זה מושלם. אחרת, יהיה כנראה איפשהו אחד מתהפכויות שירוג אותך. זה הרעיון. בסדר, תודה. אוקיי.
אז הוא בעצם, זה איזשהו פילטר שהוא נותן לעבור רק לתדרים מסוימים. זה בגדול הרעיון גם. אוקיי. עכשיו, סוג שלישי של אינטרפרומטר, זה נקרא אינטרפרומטר. מחזנדר. אינטרפרומטר מחזנדר הוא בנוי בצורה כזאת, הוא בנוי מזה שיש לנו פה מערך חצי מחזירה, פה מערך חצי מחזירה, פה מערך שמחזירה מלא, אוקיי, זה מלא, זה מלא, השחורים הם חצי, חצי וחצי, ואז מה שקורה זה שהאור נכנס, והוא מפוצל לשני חלקים, הירוק שהולך למעלה, ונגיד הכחול שהולך למטה, ואז הם נפגשים פה שוב. וחלק בסופו של דבר מועבר, אחר כך חלק מועבר לפה וחלק מועבר לפה. אוקיי, אז יש לנו סוג, זה סוג, שוב, סוג של אינטרפרומטר כזה שהאור בעצם מתפצל לשני כיוונים. באינטרפרומטר כזה בדרך כלל משתמשים בצורה הבאה, כמו שאתם רואים, האור לא כל כך קל לסנכרן את האורך, כי בעצם יש לך מלבן כזה, מה שעושים זה בעצם מכניסים פה איזשהו חפץ, חפץ מסוים. החפץ המסוים הזה, מה שהוא עושה, הוא בעצם משפיע על התפשטות הגל דרכו, וכתוצאה מזה על צבירת הפאזה. אז אם נגיד אתה לוקח אינטרפרומטר מושלם, שבו הפאזה כאן וכאן זה בדיוק אותה פאזה, נגיד שזה מלבן מושלם כזה, אז הפאזה שאני צובר במסלול הירוק שווה לפאזה שאני צובר במסלול הכחול. כאשר אני מכניס פה את החפץ הזה, אז החפץ הזה הוא בעצם גורם לשינוי, וזה גורם למעבר מתהפכות בונה והתהפכות הורסת. על ידי זה שאני מודד את ההתהפכות, אז אני יכול בעצם לדעת משהו לגבי החפץ. בואו נשאל אתכם שאלות. מה אפשר למדוד באינטרפרומטר מחזנדר? זאת אומרת, מה בעצם משפיע על האם זה התהפכות בונה או הורסת? האם הצפיפות, הכוונה היא בחפץ, האם הצפיפות של החפץ, האם העובי של החפץ, האם ההרכב הכימי של החפץ, האם הטמפרטורה של החפץ, אלו מהתכונות האלו משפיעים על, בסופו של דבר, על הפאזה, כן? מה שאנחנו שואלים זה מה הפרש פאזה בין אחד לשני. תזכרו שתמיד התדר היא אותו תדר, זאת אומרת, נכון? הגל הוא תמיד באותו תדר, אבל בתוך התווך, ה-K יהיה קצת שונה. נכון? למה ה-K שונה? כי יש פה איזשהו יחס נפיצה אחר, אז העומק הוא אותו עומק, אבל ה-K יהיה שונה. אז מה משפיע על-K? על הגלים בחומר? אוקיי, 1, 2, 3. אוקיי, אז שריזלת. טוב, התשובה לשאלה הזאת היא בעצם הכל. זאת אומרת, כל התכונות האלו יכולים לגרום, יכולים להשפיע על זה. מראה, צפיפות זה ברור, נכון? דיברנו על זה שצפיפות משפיעה על מהירות הכל, אז אם הוא משפיע על מהירות הכל, אז שוב, אני מזכיר לכם, הדלטה פי, מהו דלטה פי? דלטה פי הוא בעצם K בתוך החומר, כן? כפול ה-L. זה מה שקראתי לו העובי. אז מי שלא הבין, כאשר דיברתי על העובי, התכוונתי לאורך שלו. מי שלא הבין, זה בסדר. זאת הייתה הכוונה שלי. כמה החפץ הזה הוא עבה. אז מה שקובע פה, מה שאני בעצם מודד, זה הפרש פאזה. הפרש פאזה זה ה-K כפול L. ואני מזכיר לכם ש-K הוא למעשה אומגה חלקי V בתוך החומר, כפול L. זה מה שקראתי לו העובי. אוקיי? אז השאלה היא, אומגה הוא נתון, זה תלוי איזה אור אתה מכניס, אם אתה מכניס אור בצבע מסוים, אז האומגה הוא קבוע, זה לא אי אפשר לשחק איזה, אבל השאלה היא, מה משפיע על מהירות בתוך החומר? אז צפיפות משפיע על הרכב הכימי, זאת אומרת,
החומרים השונים, אמרנו, יש להם יהיה להם מהירות חומר, מהירות האור בחומר שונה. וגם, זה משהו שלא דיברנו עליו, זה בסדר אם לא עניתם נכון, אבל גם הטמפרטורה משפיעה. גם הטמפרטורה של החומר משפיעה על מהירות האור בתוך החומר. אולי אם תרצו, כי הצפיפות קצת משתנה, נכון? אם הטמפרטורה שונה, אז הצפיפות של החלקיקים, הצפיפות של החומר קצת שונה, כי הוא קצת מתארך, הוא מתקצר. אז כל הדברים האלו, מה שמיוחד פה זה שיש לנו פה רגישות מאוד גדולה, זאת אומרת, מספיק שינוי קטן. למה משתמשים בזה? הרעיון הוא שמספיק שינוי קטן, כן? מספיק שבעצם החפץ מתארך ומתקצר באורך גל, כן, שאני כבר ארגיש את ההבדל. אז אפילו שיש לי חפץ גדול, כן? החפץ הגיד שלי הוא סנטימטר. אבל מספיק שהוא מתארך ומתקצר במיקרון, שבעצם יש לי פה כבר אורך גל נוסף, כן? כשכבר אני מקבל איזושהי השפעה משמעותית על הפי שלי. זה הרעיון. אוקיי, יפה. זהו, אז אנחנו הגענו לקראת הסיום של ההרצאה, אני רק אציג את הבעיה שאני הולך לפתור בשבוע הבא, אנחנו נפסיק, אז עוד 5 דקות אנחנו מסיימים. אז אני רוצה בעצם לעשות איתכם איזשהו תרגיל אחד, שמדבר על התפחות, והתרגיל הזה זה נקרא, זה תרגיל קצת כאילו, לא קשה, אבל קצת כזה, קצת יותר מסובך, אז אני אפילו נתתי לו פרק בפני עצמו, אמרתי לו 13.3, אמרתי זה התאבכות מסרט דק. רק אני אציג לכם את הבעיה, אז התאבכות מסרט דק היא בעצם מדברת על זה שיש לנו פה איזשהו חומר, החומר שלנו הוא באובי, נקרא לזה, בואו נסתכל בסיכומים, קראתי לזה D, והוא, יש לזה איזשהו חומר, אז יש לי פה M1, זה מקדם השבירה בחומר הזה, ו-N2 הוא בחומר השני. ומה שקורה פה זה משהו פשוט, יש פשוט איזשהו אור שנכנס, ובחלקו הוא מוחזר, בסדר? בואו נשתמש בהרבה צבעים, חלק ממנו מוחזר, חלק ממנו מועבר, אז זה דיברנו, זה בעצם יהיה חוק סנל, קוקסנל יגיד לנו מה הקשר בין הזווית הזאת, ת1 ות2. הגל הזה הוא מועבר, הוא מגיע פה למעבר השני, בחלק ממנו הוא מועבר, כרגע לא כל כך מעניין אותי מה קורה, ובחלק ממנו מוחזר. שוב, חלק הוא יהיה מוחזר, לא מעניין אותי, וחלק יהיה מועבר. אז בסופו של דבר אני מקבל פה, הגלים שמעניינים אותי זה הגל הראשון שמוחזר בסיבוב הראשון, והגל השני שעשה עברה, החזרה, עברה, החזרה. זאת אומרת, בסופו של דבר מעניין אותי ההתפחות בין הגל הזה והגל הזה. עכשיו, כאשר אני מסתכל על הציור, הציור הזה קצת מבלבל. למה? כי זה נראה כאילו כאילו הם לא נפגשים, נכון? יש לי כאילו את ה-K הזה, האדום והירוק, והכתום, אתם יכולים לבדוק לפי חוק סנל, שזה בדיוק אותה זווית, זאת אומרת, בואו נדבר על זה שבוע הבא, אבל כבר אתם יכולים לראות שהזווית הזאת בדיוק אותה זווית, זה גם תטא אחד. זאת אומרת, הקו האדום הוא מקביל לקו הכתום, אוקיי? אז כביכול, הגלים האלו לא בכלל מפגשים. אז למה, אם לא מפגשים, אז למה בכל זאת אפשר לדבר על התאבכות? אוקיי? שוב, אני רוצה לדבר על התאבכות בין האדום לכתום. למה אני יכול לדבר על התאבכות אם הם לא נפגשים? כי הם במרחב, לא? אני חושב שזה בכיוון יעל, כן? ננסי להסביר את זה יותר טוב. כאילו, תרחיבי את זה. כאילו, אני לא יודעת איך להסביר את זה, פשוט גל שהוא מרחבי, אז כאילו, הוא הולך, לא. כאילו, הוא הולך כמו ככה כזה, אז הם כן משפיעים בקצוות אחד על השני. לא, הגל הזה הוא גל מישורי, הוא לא גל כדורי, אני רוצה לדבר על גל מישורי. זאת אומרת, ה-K הוא, מבחינתי הוא ישר. אבל השאלה היא איך אתה תסתכל על זה, מאיזה זווית, לא? כי אם אתה תסתכל משם, אז אתה תראה את, אתה תראה את הבנייה. אז כי, בגלל הזווית. עצם הזווית שהוא אחד על השני. רגע. שוב, מה זה גל מישורי? אוקיי? מה אני מצייר כאשר אני מצייר פה את החץ הזה? מה זה? הוא לא עושה נקודה אחת, הוא בכל המישור הזה. זאת אומרת, יש את הגלים שמגיעים.
הגל הזה הוא גל שיש לו חזיתות גל כאלו. גם הגל האדום יש לו חזיתות גל לאורך כל הדרך. וזה שאני מצייר פה כמו לייזר, זה לא מה שיש לי פה, אין לי פה לייזר פוינטר. יש לי פה גל, תחשבו על זה שיש לי פה רמקול ענק, כן? רמקול ענק, והרמקול הענק הזה מייצר גלים מישוריים בצורה כזאת, אוקיי? אז הם מוגזרים, אז אדום הוא מוגזר בצורה כזאת והכתום מוגזר בצורה כזאת, אז יש תמיד אזורים שהם נפגשים. אם תרצו דרך אחרת להסתכל על זה, זה כמו שיש פגיעה פה, יש גם פגיעה בנקודה הזאת, והחזרה בנקודה הזאת. זה אותו גל, הגל הוא לא לייזר פוינטר, הגל הוא גל מישורי, כזה רחב. בסדר? אני מחק את זה שזה יהיה, שמי שיוצא יראה את הסרט, יבין מה מדובר, אבל זה הרעיון, בסדר? אז זה הסיבה שכל כך הקדשתי לזה זמן, לנסות להבין. זהו, אז אנחנו בשבוע הבא אנחנו נעשה את החישוב הזה, כאילו, זה פרגונומט, אז אני אראה, אתה מקבל את הפוטורסת, ומחה את הפוטורסת. אתה יכול שנייה לכוון, מה זה אומר מסרט דק? כן, סרט דק זה פשוט אומר שה-D הוא קטן. זאת אומרת, אנחנו נרצה, נגיד ש-D הוא מסרט גודל של למדה. זה הסיפור. אורך, מה את אומרת, אביה? עוד לא הבנתי, אני לא רואה פה את D. D זה אופי. די זה האובי הזה, בסדר? יש את האובי הזה של, פה יש חומר כאילו, כן? יש איזשהו חומר מסוים, זה נגיד זה אוויר, כן? פה זה אוויר, נגיד, בוא נכתוב את זה אפילו, נגיד שזה מבחינתי זה יכול להיות אוויר, וזה יכול להיות איזשהו חומר דק. אוקיי, הבנתי, תודה. בסדר? והחומר הזה הוא דק, אז זה הסרט הדק הזה, סרט הדק. בסדר? אז זה מה שאנחנו עושים, אז התוכנית זה ככה, אנחנו עושים את הסרט דק, אנחנו מדברים על נושא אחר, שהוא לא קשור לכלום, אבל הוא ממש חמוד, שזה נקרא דגימה, זה איזשהו נושא שכמעט לא קשור לגלים, אבל אני חושב שהוא נושא חשוב, ולא מלמדים אותו בקורס אחר, אז זה כן מתכתב עם נושאים, עם דברים שאנחנו מדברים עליהם, זה נושא בפני עצמו, זה נושא גדול, זה כאילו תיאוריה, מי שלומד הנדסה, אז יכול להיות שיש לו קורס על דגימה. לכם, לפיזיקאים, אין ממש קורס לדגימה, אבל אמרתי, לפחות שיהיה להם טיפ-טיפה מושג על מה מדובר, כי זה משהו מאוד שכיח בעולם שלנו, והוא קשור בתופעות מחזוריות, אז זה קשור בגלים. וזהו, ואחר כך יש לנו איזשהו מבוא, איזשהו תרגיל מסוים על גלים לא לינאריים, אולי נתחיל אותו שבוע הבא, נסיים אותו שבוע אחרי, זה הנושא האחרון, הוא לא, בעצם לא למבחן, אם תרצו, אבל רציתי שיהיה לכם גם כן איזושהי טעימה של מה זה גלים לא לינאריים, כל זמן אני אומר, גלים לא ליניאריים, גלים לא ליניאריים, נראה איזה מין תופעות יכולות לקרות בגלים לא ליניאריים. זה הסיפור. תודה רבה, אמנואל. אמנואל? כן. אתה יכול, כאילו, לא...